לילה טוב למאזיני קול ברמה, אני דניאל אסור, מאחורי המיקרופון יונתן בללו, הטכנאי, ואנחנו שוב איתכם בעוד תוכנית של האמנתי כי אדבר. הערב, הלילה, רציתי לפתוח בנושא של פורים, ולהתחיל אותו מהנקודה שבו, נקודת ההשקפה שבו, נקודת ה... בעצם חג פורים זה חג שאנחנו חוגגים את הניצחון על האנטישמיות העולמית. האנטישמיות מקורה בעמלק, הוא מעורר את כל אומות העולם לשנוא את ישראל, וכמובן לרצות להשמיד אותו, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד. וחג פורים בעצם, בחג פורים אנחנו בעצם חוגגים את הניצחון על השנאה העיוורת, על ההתמודדות מול עמלק, שהוא בעצם הנכד של עשיו, בנו של אליפז, בנו של עשיו. הסיפור של עמלק מתחיל שבעצם ראשית גויים עמלק, ראשית גויים עמלק, עם ישראל גם כן נקראים ראשית, ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם. יש פה התמודדות בין ראשית דקדושה, שזה עם ישראל, לראשית של הסטרא אחרא, שזה בעצם עמלק, אומות העולם. גם ראינו בעבר, בתוכניות הקודמות, דיברנו על כך שהארי הקדוש אומר ששרו של עם ישראל זה מיכאל, שר ישראל, השר והאפוטרופוס של ישראל, והשר של עשיו זה הסמך מם בכבודו ובעצמו. לכל אומה בשמיים יש שר, וכולם נתונים תחת 70 שרים תחת הסמך מם. כאשר מיכאל שר ישראל עולה, הסמך מם, שהוא שרו של עשיו, עם 70 שרים אחרים, יורדים. וכאשר מיכאל שר ישראל יורד, בעצם אז כנגדו עולים הסמך מם שרו של עשיו עם 70 שרים של 70 אומות. זה כנגד זה עשה אלוקים, שני כוחות בטבע. מרכבה לכוחות הקדושה, מרכבה לכוחות הסתרא אחרא, כוחות החושך. ולמעשה, כאשר תריד ופרקת ולא מעל צוואריך, נתברך עשיו וברכתו של יעקב אבינו. שכאשר יעקב אבינו, בניו של יעקב, לא הלכו בדרך התורה והמצוות, אז מילא עשיו ושריו וצבאותיו יעלו ויתעלו. למעשה, המאבק הזה מתחיל כבר מראשית ההיסטוריה. הוא מתחיל איפשהו, כבר מבטן, יעקב ועשיו, והתרוצצו הבנים בקרבה של רבקה. וכבר אז עשיו רוצה לצאת, כשרבקה עוברת ליד בית עבודה זרה, ואילו יעקב רוצה לצאת כאשר עוברת ליד בית כנסת או בית המדרש. כן, וכך מתחיל המאבק כבר משחר ההיסטוריה, עוד ברחם. למעשה המפגש בין ישראל לעמלק, אפשר לומר שהוא מתחיל כאשר יעקב אבינו חוזר חזרה מבית לבן. תמיד עמלק אשר קרחה בדרך, הוא תמיד לוקד את עם ישראל, או מנסה ויזנב בך את כל הנכשלים אחריך, והתעייף ויגע ולא ירא אלוקים. תמיד בדרך לארץ ישראל, כשהוא בא לקונן ממלכה. מפגש הראשון כאשר יעקב אבינו חוזר עם כל השבטים מבית לבן ועולה לארץ ישראל. ועשיו, גם הוא עולה עם 400 איש עמו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד. מי הם כל היהודים? יעקב ובני הגבירות ובני השפחות, שהם בעצם עולים כרגע לארץ ישראל. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך, וארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו. כך אומרת לנו, מספרת לנו התורה בבראשית, פרק למד ב'. כשזה המפגש הראשון, המפגש עם יעקב אבינו, נעשה נס ליעקב אבינו והכין את עצמו לדורון, למלחמה, וכמובן תפילה, דורון, המלחמה. הפעם השנייה, במפגש השני, בין עם ישראל ראשית
ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, ראשית לקדושה, עם עמלק שהוא ראשית לאומות העולם. וישאו כל הדת בני ישראל מדבר סין למסעיהם על פי השם ויחנו ברפידים, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. שמות פרק י' ז', אנחנו רואים את המפגש השני כאשר עם ישראל יוצא ממצרים, ושוב עמלק. עם ישראל יוצא ממצרים כדי לקונן את ממלכת כהנים וגוי קדוש בארץ ישראל. שוב, הוא הראשון שקופץ לאמבטי ומנסה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף, במפגש השני. המפגש שמיד לאחריו, בעצם זה המגילה, מגילת אסתר. מגילת אסתר פרק ג', ונשלח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד, מ-13 לחודש 12, הוא חודש אדר ושללם לבוז. למעשה, הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד, בספר מרא דארעא דישראל, כותב, כאשר יצאו כל בני היישוב הירושלמי, גדוליה, חכמיה והמונה לקראת קיסר גרמניה, וויליאם, בביקורו בארץ ישראל בשנת תרנת, כדי לברך את הברכה ברוך שנתן מכבודו לבשר ודם, ולקיים את מאמרם זל בברכות נונטט, עמוד ב', לעולם יצא אדם לקראת מלכים, ולא לקראת מלכי ישראל בלבד, אלא אפילו לקראת מלכי אקום, שאם יזכה יבחין, כך אומרת הגמרא. והתכונה הגיעה אז לשיא. דווקא אז לא יצא הוא מפתח ביתו ולחוץ. הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד לא יצא החוצה. עיניו התאורות חזו למרחוק. והוא נימק זאת בפשיטות, שדברים אלה לא נאמרו, כן? הדברים שנאמרו בגמרא במסכת ברכות דף נ"ט, שצריך אדם לרוץ לקראת מלכים ולא לקראת מלכי ישראל בלבד, אלא אפילו לקראת מלכי אקום, שאם יזכה יבחין, לא נאמרו לגבי מלך מזרעו של עמלק. משמע שהגאון רבי יוסף חיים זוננפלד זיהה את המלך הגרמני, את הקיסר הגרמני וויליאם, עם עמלק. בהערה שם בספר כתוב, רבנו היה אז היחידי שנשאר בביתו, וכאשר נשאל על כך, השיב בדברי הגרא שהגרמנים נחשבים לספק עמלקים. טוב, ספק הדאורייתא לחומרא. אז הוא לא יצא לקראת הקיסר הגרמני. למעשה, הגמרא במסכת מגילה דף וו, מובא מדרש קדמון. ואמר רבי יצחק, מהי דכתיב בתהילים? קופמם עמוד ב', אל תיתן השם מאוויי רשע זממו על תפק ירום וסלע. שואלת הגמרא, רבי יצחק אומר, מה זה שכתוב בספר תהילים, אל תיתן מאוויי רשע זממו על תפק? אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשו הרשע תאוות ליבו זממו על תפק. אומרת הגמרא, זו גרמניה של אדום, שאלמלא הן יוצאים מחריבים כל העולם כולו. למעשה, כשיעקב אבינו, כן, ויצא יעקב עם באר שבע ואלך הרנה ויפגע במקום ואלן שם כי בא השמש, כשהוא חולם, הנה בחלומו הוא רואה סולם, רגליו מוצבות ארצה וראשו מגיע השמיימה. המדרש מספר לנו שהוא רואה בחלומו את מלכי האומות. שרו של מלך בבל עולה ל-70 שנה. הוא מתבהל ומתרעש ומתגאש ומתפחד, ואומר, מה, אלה הבבלים ישלטו על בניי. וכאשר הוא רואה את שרו של בבל יורד, הוא נרגע, ופתאום קולט שזה בעצם זמני, אוקיי? מצב של גלות זמנית. אגב, יעקב אבינו נמצא ממש בדרך ביציאה החוצה מארץ ישראל, ויצא יעקב עם באר שבע, והלך חרנה, הוא רוצה לצאת מארץ ישראל, ממש לפני שהוא יוצא מארץ ישראל, פוגע אמנם במקום, בית אל, ושם מראים לו את כל סוד הגלות, כי הוא עומד הרי לצאת לגלות,
במעשה אבות סימן לבנים, הקדוש ברוך הוא מקפל את כל סוד הגלות ומה הולך לקרות מראשית ההיסטוריה ועד אחרית ההיסטוריה, תחת מרעשותיו של יעקב אבינו, שהולך לראות מה יהיה עם בניו ובני בניו עד עולם. וכשהוא רואה את צרו של בבל יורד, הוא רואה את צרו של פרס הולך ועולה במעלות הסולם, והוא מבין שבניו ינתנו תחת מלכות פרס. הוא רואה שהוא גם כן עולה ועולה ושולט 52 שנה, ואחר כך יורד, וזה זמני. אחר כך הוא רואה את מלך יוון עולה לעוד 180 שנה או יותר, ואז כשהוא רואה שהוא יורד הוא נרגע. פתאום הוא רואה את השר של האומה, שרה של אדום, עולה ועולה ועולה ועולה, והוא ממש ממש מתגעש ומתפחד ומתרעש. מה קורה פה? השר הזה, הגלות הזאת לא תיפסק לעולם? בני יהיו נתונים תחת גלות אדום לעולם? אז הקדוש ברוך הוא, כשהוא רואה את, הוא רואה את זה, רואה את השליטה של השר של אדום, הוא ממש מתפחד ומתגעש, ואז הוא אומר, ריבונו של עולם, אל תיתן מהוויה רשע, זממו אל תפק, ירום וסלע. אל תיתן השם מהוויה רשע, אל תיתן לרשע הזה עשיו, סתם רשע בספר תהילים נקרא, זה הכוונה היא לעשיו. ופשוט אל תיתן מהוויה רשע, אל תיתן לעשיו, אל תשחרר לו את הזמם. את הזמם זה איזה מין טבעת כזאת שבה שמים בלחי או בנחיר של הגמל או של הבהמה, כדי לקשור בה את החבל, כדי שאי אפשר לשלוט עליה, שהיא לא תתפרע ולא תלך לראות בשדות זרים. אל תשחרר את החבל שבו קשור עשיו, כי אם תשחרר אותו, מה החיה הזאת הולכת לעשות בעולם? מה היא הולכת לעשות? היא הולכת פשוט, מהווייה, להשמיד את העם היהודי, זה אנטישמיות. היא הולכת להשתחרר, כל החיה שבו הולכת לפרוץ החוצה, ולהשמיד את העם היהודי. אל תיתן לו את מה שהוא זומם לעשות. זומם רשע לצדיק מבקש להמיתו. השם לא יתננו בידו. אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע תאוות ליבו, זממו אל תפק. זו גרממיה של אדום שילמלן יוצאין מחריבים את כל העולם כולו. כך אומרת הגמרא, הביאה את המדרש הזה בדף וב. הרב יעקב עמדין היה אבץ, חי לפני כ-250 שנה, והוא כתב, גרממיה, רצונו לומר גרמניה, היא אשכנז שלנו. לכן הגאון מווילנה כתב שצריך לגרוס במקום גרממיה, גרמניה. וממשיכה הגמרא ואומרת, ואמר רבי חמא בר חנינה, תלת מאה, 300 כתרי תגה, נסיכויות, איקה, יש, בגרמניה של אדום. הביטוי של אדום משמעותו חלק מהאימפריה הרומית, המכונה אדום. גם דון יצחק אברבנאל מכנה את רומא כאדום, ואת כל ההולכים בדתה, את הנצרות כאדום. כך מכונה האימפריה הרומית על פי חז"ל. ומעניין כי הקיסרות הגרמנית כינתה את עצמה בשם הקיסרות רומי הקדושה, וראתה עצמה כממשיכתה של רומי. גם היטלר ימח שמו ראה עצמו כממשיך האימפריאליזם הרומי. שימו לב, זה בדיוק העניין. ואמר רבי חמא בר חנינה, 300 כתרי תג הנסיכויות יש בגרממיה של אדום. איפה רואים כזה דבר? הגמרא מדברת על 300 נסיכויות. האם זה ריאלי בכלל? מתי ראינו שבגרממיה, גרמניה של אדום יש 300 נסיכויות? הגמרא מתארת שאותה גרמניה של אדום יהיו בה 300 נסיכויות. ובעצם הדבר מתקיים במאות ה-17 וה-18, כפי שמובא באנציקלופדיה העברית, בערך גרמניה, בעמוד 432. אפשר לפתוח ולראות. כתוב כך, ואני מצטט. להתפוררות הפוליטית של גרמניה היו תוצאות מרחיקות לכת. 300 הנסיכויות והערים החופשיות שמרו בקנאות על עצמאותן הכלכלית והכבידו על המסחר על ידי הטלת מיסים כבדים. במאות ה-18 וה-17. כן, זה לא נכתב בגמרא, זה נכתב באנציקלופדיה העברית, ערך גרמניה, עמוד 432. למעשה, אפשר לראות
מתוך דברי האנציקלופדיה, את התגשמותם את התגשמותה של הנבואה או של המדרש הקדמון של אמר רבי חמא בר חנינא 300 קטרי תג הנסיכויות יש בגרמניה של אדום. ממשיכה הגמרא ומסבירה ש300 הנסיכויות הללו הן בעצם מסוכסכות אחת עם השנייה. הן מסוכסכות בעניין של להמליך על כולן מלך, ולכן הן בעצם לעולם לא יכולות לצאת ולבצע את המהלך שהן רוצות לבצע, להשמיד את עם ישראל. כי הן מסוכסכות בינן לבין עצמן. ובכל יום, מה אומרת הגמרא, נפקי הנה לאפה הנה, ומקטיל חד מיני הוא, ומטרדי לאוקמי מלכה, בכל יום יוצאים אלה כנגד אלה, ונהרג אחד מהם, ונתרדים מלהעמיד מלך. ואין אף פעם אחדות ביניהם ולכידות. יהיו יפו 300 הנסיכויות והערים החופשיות שלא יתאחדו, ואף יהיו מסוכסכות אלה עם אלה, ויהיו עסוקות להעמיד עליהם מלך אחד, ומתוך כך יבואו לידי מריבות כל הזמן, שכך יהיה, הרי הן זמומות, כל זמן שכך יהיה, כל זמן שהן עדיין מסוכסכות ביניהם, הן זמומות ועומדות, הן קשורות בענייניהם, והן לא יוכלו להתפנות להרוס את העולם. על היום שבו יתאחדו מלכויות גרמניה, כפי שהראה בימיו של ביסמרק, המכונה איש הברזל, על כך, על הימים האלה, ביקש יעקב אבינו, והתפלל, זממו אל תפק, אל תיתן מאווי הרשע, אל תיתן לעשיו, אל תשחרר את המריבות הפנימיות שבו, שלא יהיה מלוכד ומאוחד להעמיד את איש הברזל, להיות מאוחד, אל תוציא את הזמה מפיו, ואל תרפה את הסכסוכים הפנימיים שביניהם, ולא יהיה הגרוע מכל, כיוון שאם כן, הם יצאו להחריב את העולם, יפגעו בבניי. כך התפעל יעקב אבינו. גדולי ישראל היו סמוכים ובטוחים על ההבטחות הנבואיות. בכתבי הרבה של מוסקבה מצוטטים דברי דרשתו של המגיד מקלם, אותם נשא לפני כ-130 שנה, בעקבות הדפסת השולחן ערוך האפיקורסי של גייגר, ראש תנועת ההשכלה בגרמניה. כאשר גייגר כתב את השולחן ערוך שלו, ראש תנועת ההשכלה בגרמניה, כתב הרב כך, בגרמניה עוד יעשו שולחן ערוך מפורט לשנאת ישראל, שבו יהיה כתוב הטוב שביהודים הרוג. כך היה למעשה חוקי נירנברג. בספר משך חוכמה, בפרשת בחוקותיי, כותב המחבר, כשיהודים יחשבו שברלין היא ירושלים, כותב המשך חוכמה, יבוא עליהם אסון, ודווקא מבני גרמניה, שהם כה רוצים להתאמה בהם. דווקא אותם בני גרמניה, הם יחוללו את האסון. ואכן כך מובא גם בדברי החפץ חיים על התורה, שבשנת תרצג, כשהצורר היהודים באשכנז, ימח שמו היטלר, עלה לגדולה ולקח את רסן השלטון, נשאל החפץ חיים על ידי אחד מראשי הישיבה שלו ברדין, מה יהיה גורלם של אחינו במדינות אשכנז ופולין, אחרי שהרשע הצורר הכריז בפומבי על מטרתו להכחיד את שם ישראל חלילה. החפץ חיים ענה הוא כי זה לא יעלה בידו. מעולם לא הצליח מישהו לחלות ולמגר את כל עמנו בכל ארצות פזורנו. הלא כתוב מפורש, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויקעו, והיה המחנה הנשאר לפליטה. הבין השואל כי הסכנה קרובה, והוסיף לשאול את תומו. אם חס וחלילה, יעלה בידי הצורר להשמיד את יהדות אירופה, רוב מניין ובניין של עם ישראל, מי הוא זה איפה המחנה אשר יישאר לפליטה? על זה ענה או החפץ חיים זצ"ל. גם זה כתוב במפורש בדברי הנביאים, בעובדיה א' י"ז, ובהר ציון תהיה פליטה, והיה קודש. הרב השואל יצא, מת החפץ חיים כשידיו רועדות על חורבן יהדות אירופה. הוא הבין מתוך דברי מרן החפץ חיים, שמרן החפץ חיים מרמז לו, וליבו נכון ובטוח כי ארצנו הקדושה תנצל, וחרב לא יעבור בה. לכן למעשה, רב שח, כשהקים את שיבת פונוביש, נכתב בגדול, ובהר ציון תהיה פליטה והיה קודש, ממש בכניסה לישיבה. ואכן כך קרה, בעמוד הגרמנים בשער ארץ ישראל, כשהם עומדים לכבוש את תעלת סואץ,
הכיבוש היה מכריע את המלחמה לטובתם. שם במדבר המצרי, ליד אלמיין, אל אלמיין, נחלו את מפלתם. מפלה הזו הייתה בלתי צפויה מראש, וגם האנגלים כינו אותה בשם נס אל אלמיין. כך נושא ארץ הקודש, אשר עיני השם היו בה להצילה משיני הריות. כן, ישנו סיפור מפורסם שמתהלך בקרב חסידי תולדות אהרון, שרב אהרון ראטה, באותם ימים, כאשר הגרמנים עמדו בשער ארץ ישראל, עמדו לכבוש את תעלת סואץ, החזיק נרות בידו, והוא התפלל והתפלל והתפלל וצעק והתפלל בבית המדרש, וכולם שם, כל החסידים שם היו ככה, הסתכלו עליו, ראו אותו מתפלל מרחוק, הם ראו אותו פשוט מתפלל, והשעווה נוטפת על ידיו ונמהלת בדמו שניגר יחד עם השעווה על הארץ. למעשה היה צדיק עליון קדוש ונורא, רב אהרון ראטה, צם את, עשה את תיקון הקנה, שש שנים צם. גם הבן איש חי צם את תיקון הקנה, שזה בעצם שש שנים צום, תעניות, כדי להרוג את היצר הרע, מה שאמר דוד המלך, וליבי חלל בקרבי שהרגו בתענית. למעשה במגילת אסתר ישנו רמז נאה לסופה של גרמניה. וכך נאמר במגילה, והיכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואובדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. ושושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש. ואת פרשנדטה, ואת דלפון, ואת אספטה, ואת פורטה, ואת הדליה, ואת אריזטה, ואת פרמשטה, ואת אריסאי, ואת ארידאי, ואת וייזטה, עשרת בני אמן, בנמדתה, צורר היהודים, הרגו בביזה, לא שלחו את ידם. שימו לב, מיד אחרי שעשרת בני אמן נהרגו, ותאמר אסתר, אמא למלך טוב, נתן גם מחר ליהודים אשר בשושן, לעשות כדת היום, ואת עשרת בני אמן יתלו על העץ. קצת לא מובן. מדוע אסתר מבקשת מהמלך ואת עשרת בני אמן יתלו על העץ? הרי בפסוק לפני כן כתוב, את עשרת בני אמן בן עמדתה, צורר היהודים, הרגו. הרי כבר הרגו את עשרת בני אמן, אם כן מדוע היא מבקשת שיתלו אותם? אז נכון, בדרך הפשט אנחנו נוכל לומר, אוקיי, הם הרגו אותם אבל לא תלו אותם, ואולי כדי שהנס יתפרסם והם גם יתלו. אבל על כל פנים, הזוהר הקדוש איננו מדבר כך. יש לו, הוא מספר לנו על נבואה קטנה שיש לאסתר, רוח הקודש ניתנה בה. היא נכתבה ברוח הקודש. יש במסורת כתיבת מגילת אסתר אותיות שנכתבות בצורות מוקטנות ואותיות שנכתבות בצורות מוגדלות, משאר האותיות שבמגילה. כאן, בעשרת בני אמן, יש לנו שלוש אותיות קטנות. עטף של פרשנדטה, השין של פרמשטה, והזין של וייזטה. שלוש אותיות קטנות. תף, שין, זין. ואילו אות אחת גדולה בשם וייזטה. כן? מה באות האותיות הללו לרמז לנו? מה, אם יש פה איזה קוד, קוד סודי במגילה? למעשה, אמרו חז"ל, שבכל מקום שנאמר במגילת אסתר מלך, סתם ולא מפורש שזה המלך אחשוורוש, אז בכלל לא מדובר על המלך אחשוורוש. מדובר על מלכו של עולם, כך אומר הזוהר. שאסתר המלכה, כשהיא פנתה אחרי שכבר הרגו את עשרת בני אמן, והיא מבקשת, ותאמר אסתר אם על המלך טוב, בכלל לא פונה על המלך אחשוורוש. ינתן גם מחר, הכוונה היא, אומר הזוהר, לימים רחוקים, למפגש הבא עם המלק. ינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ואת עשרת בני אמן יתלו לעתיד לבוא על העץ. אז דווקא עשרה, ודווקא יתלו, ודווקא על העץ, ודווקא לעתיד לבוא. והיא פונה למלכו של עולם ומתפללת, ולא למלך אחשוורוש. אם כן, כאן נאמר שאסתר פונה אל המלך, כלומר אל הקדוש ברוך הוא. ומה היא מבקשת? שיתלו את עשרת בני אמן על העץ, ורק כבר הרגו אותם. אלא כאן מרומז לנו שאסתר מבקשת מהקדוש ברוך הוא, והתפילה נאמרה ברוח הקודש, שהיא נותן גם למחר, לעתיד לבוא. במפגש הבא עם המלך,
הרי אנחנו כאן מדברים על המפגש השלישי עם גילת אסתר. המפגש הראשון דיברנו עליו, זה המפגש כאשר יעקב אבינו יוצא מבית לבן הארמי עם כל עם ישראל, כל השבטים בדרך לארץ ישראל. חוזר חזרה לבית אביו. מפגש ראשון, מפגש שני, כשעם ישראל יוצא ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנה בך כל הנכשלים אחריך ותעף והגיע. מפגש שני עם עמלק, מפגש שלישי במגילה, גם כן כשעם ישראל ממש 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 בדרך, הוא כבר מנתב את דרכו חזרה לארץ ישראל, אוטוטו כבר מסתיימת גזירת 70 שנות גלות, עולם ישראל הוא כבר צריך לחזור חזרה לבנות את בית המקדש השני. נבואה של הנביא ירמיה של 70 שנות גלות. כבר אז, עוד פעם, אשר ככה בדרך, אבל במפגש הרביעי, במפגש הבא, שזה בעצם גרמניה, בדרך כשעם ישראל יחזור לארץ ישראל באחרית הימים, לכונן שוב פעם, לכונן את מלכות השם בעולם, כאשר הוא יהיה בדרך, אשר ככה בדרך, ויזנב בך את כל הנכשלים אחריך, אפשר למצוא לו איזה רמז לנכשלים, הכוונה היא אולי תנועת ההשכלה, הרפורמה, הקונסרבטיביות, שהם בעצם מראים בישין של ההשכלה בגרמניה. דווקא בגרמניה, במידה כנגד מידה. אז דווקא אז יינתן גם מחר לעתיד לבוא, שיתלו את עשרת בני המן האחרים בהיסטוריה. על מי אסתר ביקשה? על אלו עשרת בני המן האחרים בהיסטוריה מדובר? מהו האירוע ההיסטוריה מרומז לנו כאן? ובכן, בשנת 1939 פרצה מלחמת העולם השנייה. במהלכה של מלחמת העולם השנייה התרחשה השואה הנוראה. בשנת 1945 הסתיימה המלחמה, כאשר צבאות הברית, אמריקה, רוסיה, צרפת ובריטניה כבשו בסופו של דבר את גרמניה, וחוסל הצורר הנאצי. בעיר נירנברג שבגרמניה נערך בשנת 1946 משפט ידוע מפורסם בשם משפט נירנברג. במשפט זה נידונו אף גדולי פושעי הנאצים שנותרו בחיים, ואחד עשר מתוכם נידונו אז למוות. שימו לב, 11 מתוכם, לא 10. בפסק בית המשפט נידונו 11, ואלו שמותם, כן, יימח שמם. גרינג, סגנו של היטלר, יימח שמו וזכרו. פריק, שר הפנים. ריבנטרופ, שר החוץ. קייטל, שר הצבא. קלטנברונר, ראש הכוחות המזוינים. שטרייכר, עורך העיתון הסטני דוקטור שטרימר. זאוקל, יודן, פרנק, רוזנברג, סייס אין קוורט. אלה השמות המוזרים שבעצם של אותם 11 שנידונו למוות. מה הקשר למגילת אסתר? בבית המשפט נערך דיון איך להוציאם להורג, האם בעירייה או בתלייה כאלה רוצחים. פסק הדין היה, בסופו של דבר, מוות בתלייה. אכן, כך ביקשה אסתר, כאשר יבוא עמלק באחרית הימים. כאשר עם ישראל יחזור חזרה והקדוש ברוך הוא יתחיל להגשים את נבואותיו, ואת הקרדיט צריך לתת לקדוש ברוך הוא, יגשים את נבואותיו בתנך, ויתחיל להחזיר את עם ישראל, ואתם הרי ישראל, ענפיכם תיתן ופריכם תישאו לעמי ישראל, כי קרבו לבוא. יתחיל לקבץ אותם מכל העמים. אז תבוא גרמניה הנאצית, גרמניה של אדום, שאם יוצאים, מחריבים את העולם. אל תקרא גרמניה, אלא גרמניה של אשכנז שלנו. למעשה, אכן, אסתר ביקשה ואת עשרת בני המן יתלו. כתב העיתון ניוזוויק דיווח בעיתונו שהחבל שלו נתלו הנידונים למוות השתלשל מקורת עץ אליו היה מחובר. גם זה נכון. גם אסתר ביקשה שהם יתלו על העץ. זה נכון שהם נתלים על חבל, אבל החבל קשור על העץ. איפשהו זה סימבול, זה סימן, אבל עדיין הדברים לא מובנים. הרי אסתר ביקשה שיתלו 10 על העץ, ובמשפט נידונו למוות בתלייה 11 פושעים. מרטין ג'ילברט, ביומנו המפורסם, המכונה בשם יומן נירנברג, מתאר את תגובתם של הנידונים למוות על פסק הדין להוציאם להורג בתלייה. לדוגמה, הוא כותב כך: קייטל, אגרופיו קמוצים, זרועותיו קשויות, בעתה בעיניו, מוות בתלייה? הודיע. קולו ניתר מעוצם החרפה. זאת חשבתי שלפחות יחסכו ממני.
פרנק חייך בנימוס, אבל לא יכול להסתכל בי. מוות בתליה? האמריקאים חששו שהנידונים למוות יעדיפו להתאבד מאשר לעבור את החרפה של מוות בתליה. לכן הם דאגו לשמירה מוגברת על הנידונים שלא יתאבדו. אבל בליל בין 14-15 לאוקטובר הצטרף גרינג אל היטלר, הימלר, גלווס ולי, שאיבדו עצמם לדעת. גם גרינג בלה גלולת רעל ששמה קץ לחיה. שאר העשרה הוצאו להורג בתלייה כפי פסק בית המשפט. ואכן כך בדיוק ביקשה אסתר, שדווקא עשרה התעלו על העץ. שימו לב לרמז, רמז התאריך, מתי הם יצאו להורג. יום ההוצאה להורג היה בכף א' בתשרה, תפשין זין. כמובן, באלף השישית, ותאריך זה רמוז באותיות הקטנות והאות הגדולה שבמסורת כתיבת המגילה, מגילת אסתר, המעוברת לנו בקבלה מזמן מרדכי יהודי ואסתר המלכה. מרדכי יהודי ואסתר המלכה כתבו את מגילת אסתר ברוח הקודש, אבל לנו יש רק מסורת, אנחנו איננו יודעים בדיוק, או לא ידענו בדיוק, מה הפשר המילים הקטנות הללו? מה הפשר הוו הגדולה של ויזאתה? והתף שין זין הקטנות שמופיעות בעשרת בני אמן. זה לא מובן. יש עוד משהו שהוא קצת מטמיע. מה פתאום בעברית? אנחנו אף פעם לא כותבים או לא מדברים בצורה כזאת. כן, הרגו היהודים והאבד, 500 איש ועת. מה זה 500 איש ועת? אומרים, 500 איש, פרשנדטה, דלפון, אספטה, פורטה, דליה, ארידטה, פרמשטה, אריסאי, ארידאי, ואת ויזאתה. עשרת בני אמן, אבב צריכה להופיע ממש לפני השם האחרון. אבל פה, לא, מה פתאום, פה כתוב משהו אחר לגמרי. אם נשים לב למסורת כתיבת המגילה, בשושן הבירה הרגו היהודים ועבד 500 איש, ואת פרשנדטה, ואת דלפון, ואת אריסאטה, אריסאטה, ואת פורטה, ואת הדליה, ואת אריזאטה, ואת פרמשטה, ואת אריסאי, ואת ארידאי, ואת ויזאטה. מה זה ואת, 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 ואת? וו החיבור. וו תמיד בא לרבות. לרבות אחרים זולתם. זולת אלו שכבר נהרגו במגילה. ולמעשה, הוו הגדולה מרמזת, רומזת על האלף, האלף השישית, כי תפשין זין יש בכל אלף. תפשין זין של האלף החמישית, תפשין זין אולי של האלף הרביעית, אולי של האלף השלישית, אבל זה לא. הוו הגדולה מרמזת שמדובר כאן על שנת תפשין זין של האלף השישית עם הוו הגדולה. ואז ייתלו על עץ עוד 10 אנשים. כן? דווקא מוות בתליה. דווקא במפגש הבא עם גרמניה. אשר קרחה בדרך לארץ ישראל, והזנב בך את כל הנכשלים אחריך, נכשלים מבחינה רוחנית, עם תנועת ההשכלה בגרמניה, הרפורמה שצמחה בגרמניה, התנועה הקונסרבטיבית. מאורע מעניין אירע בעת הוצאת הנידון העשירי להורג שטרייכר. כאשר הוציאו אותו להורג, כפי שדיווחה העיתונות מן השטח, למחרת ההוצאה להורג, העיתון דיווח, שכשהגיע שטרייכר פנים לפנים אל החבר, העשירי. כשהגיע שטרייכר פנים לפנים אל החבר, אגב, בקדושה אנחנו אומרים העשירי קודש, ובסטרא אחרא, צריך לדעת שהעשירי הוא הסתני ביותר. שטרייכר, עורך העיתון שטרימר, העיתון הסתני של דוקטור שטרימר, שבעצם צייר ליהודים קרניים, וביזה אותם, ושפיל אותם, ומה לא, העליב אותם, הפך אותם לתת אנוש, כדי שאפשר באמת לרמוס אותם. כשהגיע שטרייכר פנים לפנים אל החבר, הוא נעד שוב את עיניו לעבר שמונת הקצינים מבנות הברית, ולעבר שמונת העיתונאים שייצגו את העיתונות העולם. הללו ישבו בשורה אחת ליד השולחנות קטנים, לאורך קיר בדיוק לפני הגרדומים. באש שנאה שבערה בעיניו הסתכל שטרייכר על עדי הראייה, והוא זעק, חג פורים, 1946. הנידון העשירי, הנידון העשירי, הנאצי העשירי, לפני שפתאום, ממש לפני שהוא מנטר, ולפני שהפתח נפתח תחתיו, מכל חוותה חזקה, הוא צועק צעקה שמזעזעת את כולם. פתאום הוא קולט, פתאום הוא מבין,
אופס, זה חג פורים. אבל זה לא היה חג פורים, זה היה מיד אחרי הושענא רבה. נכון? גם הושענא רבה מסמל את ההוצאה, הוצאת גזר הדין. נכון? אנחנו מדברים על יום מאוד מאוד חשוב, אבל על כל פנים, פתאום הוא קולט אותו גרמני נאצי, שיש פה איזה סימבול, איזה סמל, ושההיסטוריה חוזרת על עצמה, והנה אנחנו שוב פעם עשר בני אמן, והוא צועק כדי להזכיר לעולם, כדי שיהיו לא חזי, מזל חזי. הוא לא שם לב, המזל שלו רע, וכדי שזה יהיה מופת לכל אומות העולם. הקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים. אותו שטרייכר צועק לעיני כל... לעיני כתביה ניו יורק ג'ורנל אמריקן, סוכנות הידות הבינלאומית, ב-16 לאוקטובר 1946, חג פורים 1946. אותו רגע ניתר הפתח תחתיו בכל חוותה חזקה. בניו יורק טיימס נכתב ושטרייכר צעק פורם פאסט 1946, גם כן בדיוק אותה צעקה, זעקה מוזרה. אולי שטרייכר ידע שזהו שידור חוזר לתליית הסרט בני אמן. וכפי בקשתה של אסתר אלפי שנים לפני כן. למעשה, השואה, על כל חומרתה, כבר נצפתה בפסוקי התוכחה בספר דברים. ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה, אחרי אלו כי נחר הארץ, אשר הוא בא שמה בקרבו, ועזבני, והפר את בריתי, אשר קראתי איתו, וחרה אפי בו ביום ההוא, ועזבתים והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול, ומצאו רעות רבות וצרות. ואמר ביום ההוא, על כי אין אלוקי בקרבי מצאוני הרעות האלה. ואנוכי, הסתר אסתיר פניי ביום ההוא, על כל הרע אשר עשה, כי פנה אל אלוקים אחרים. כך נאמר בספר דברים משנה תורה, פרק למד א', פסוקים ט"ז עד י"ח, ובעצם, כשאנחנו מתבוננים בפסוקים אלו, כבר ישנה נבואה שהקדוש ברוך הוא, אם אנחנו נזנה אחר אלוקי נחר הארץ, אלוקי נחר הארץ, או בגרמניה השכלה, שזה בעצם אלוקי נחר גרמניה, הוא בא שמה אשר הוא בא שמה בקרבו, ועזבני, ברלין היא ירושלים, ואפר את בריתי, בביתך, יהיה אדם בצדך, יהודי בביתך ואדם בצדך, כאילו של להיות יהודי זה לא להיות אדם. אמנסיפציה, שוויון זכויות, ועזבני, והפרת בריתי, אשר קראתי איתו. אינם לבד עד ישכון ובגויים לא התחשב. וחרה אפי בו ביום ההוא ועזבתים. אגב, גם יחזקאל למד זין כתוב, כי בחמה שפעה, האומרים ככל הגויים בית ישראל, היו לא תהיה. העולה על רוחכם, היו לא תהיה, האומרים ככל הגויים בית ישראל. כי בחמה שפוכה הם לא חליכם. זאת אומרת, שכבר אז, ועזבני, והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול, חמה שפוכה. ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא, על כי אין אלוקי בקרבי מצאוני הרעות האלה. ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא, על כל הרעה אשר עשה, כי פנה אל אלוקים אחרים. אגב, אוניברסיטאות של גרמניה, ההשכלה, הרצון להתבולל, הרצון לא להמשיך בתוכנית הבריאה להיות יהודים, עם לבדד ישכון, ולשאת את המסר האלוקי, ואת העדות ממעמד הר סיני, אלא פשוט להתבולל ולהתאמע בעמים, ולהתמזג עם הגזע הארי, עם הדם הארי. למעשה, הם התאסון על העם היהודי. פסוקים אלה מדברים בצורה ברורה ובעוצמה רבה על אפשרות של חורבן העם. במבט לאחור מנקודת התצפית של דורנו, זו תמונה מדהימה. קודם כל, משום שפסוקים אלו התרחשו במציאות. הם הלמו בעם, כנאמר בעם ישראל, שאכן מרד, שהפר את הברית וזנח את קיום המצוות בגרמניה. עם ישראל אכן נענש בהתאם לחוק, החוק ועונשו המקראי. בגרמניה, כפי שלא נענש עם מעולם, דווקא משם, דווקא מאותו מקום שאליו הוא רצה להתמזג, דווקא משם המידה כנגד מידה, יצאה הפורענות. המילים הנוראות והיה לאכול, ומצאו רעות רבות וצרות, פורטו במשך ההיסטוריה, לפוגרומים,
למדורות האינקוויזיציה, לנשחטים במסעי הצלב, לאין ספור נגישות מכל סוג עד לאושוויץ והשואה האיומה והנוראה. האסונות ויסורי התופת, במיוחד בעת שואת דורנו, הצמיחו בלב רבים מבני עמנו את מסקנת הכפירה באלוהי ישראל. עוצמת השואה, חריגתה מעבר לכל הנתפס בהיגיון האנושי, גרמה לרבים לפקפק בקיומה של השגחה אלוקית. שכן כיצד יכולה הייתה זו, ההנהגה האלוקית, לצפות במעשים נוראים כל כך, הנוראים הללו מבלי להתערב? אך שימו לב, גם את הפרט הזה סיפר להם משה בצו האלוקי. נחזור על הפסוק. ואמר ביום ההוא, אלו על כי אין אלוקי בקרבי מצאוני הרעות האלה. אנחנו צריכים לדעת שכל הרעות הללו, בעצם מי שעם היהודי הוא לא עם שקיים על בימת ההיסטוריה בדרך טבע, ומעולם לא היה אמור להיות קיים פה. אם אנחנו נניח לחוקי הטבע לפעול, פשוט לא יהיה עם ישראל. עם ישראל לא קיים בדרך טבע. נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, מכיוון שאלוקים החליט שנהיה פה. אנחנו מתקיימים פה כווקטור, כפקטור, כעובדה, וכמרכיב על-טבעי בעולם הטבע. כאשר אנחנו פשוט מורדים בבורא עולם, אז הקדוש ברוך הוא פשוט מסתלק מאיתנו. וכשהוא מסתלק מאיתנו, על כי אין אלוקי בקרבי, ממילא מצאוני הרעות הרבות והרעות האלה. כן? מסיבה אחת, כמו שאני לא אמור, אנחנו לא אמורים להיות קיימים פה בדרך טבע. אנחנו נאכלים כמו חומצה גופריתית על ידי אומות העולם, מכיוון שפשוט מאוד, אנחנו לא אמורים להיות פה בדרך טבע. אנחנו מתקיימים פה בגלל התורה והמצוות והברית האלוקית, ואלוקים שחי בקרבנו. הלא על כי אין אלוקי בקרבי מצאוני הרעות הרבות האלה. וכך כותב המלבים על הפסוק. ועל פי זה יוכיחו בני ישראל, אחר שמצאו אותם צרות רבות ואין משגיח עליהם, שאין אלוקים שופטים בארץ, ויוכיחו מזה שאין השגחה חס וחלילה. אבל עד הרבה, אומר המלבים, היה להם להוכיח בהפך ממה שהסתיר פנים על ידי אבונותם, הרי שיש שופט, והטעם שהסתרתי פניי אתה, הוא על כל הרעה אשר עשה. למעשה, כפי שאמרנו, עם ישראל איננו עם שקיים על בימת ההיסטוריה בדרך טבע, אולי אמור להיות. הרי פסוקים מפורשים בתורה אומרים לנו, עם זו יצרתי לי, תהילתי אספר, ויש פה יצירה אלוקית. היצירה האלוקית פה היא לא מעשה טבע. עם ישראל לא נוצר בדרך טבע. אברהם אבינו לא יוכל להביא ילדים, ולדות לעולם. שרה אמנו הייתה עקרה. האבות היו עקרים. הקדוש ברוך הוא יצר יצירת מופת, עם זו יצרתי לי, יצירה פלאית, אל-טבעית. כאשר אנחנו נוהגים רק בדרך טבע כאילו אין אלוקים, הקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו. זה האסון הגדול. כי אז אנחנו פשוט לא יכולים להתקיים. אנחנו פשוט נתונים תחת שלטון אומות העולם, ותחת חוקי הטבע, ועם ישראל הוא לא עם טבעי, הוא לא קיים בדרך טבע, הוא לא מתקיים. יש להם אחיזה בו. ורק בו במידה שהקדוש ברוך הוא נוכח, ורק בו במידה שהקדוש ברוך הוא מרחם. רק בו במידה שהוא מתקיים בתוכנו וחי בקרבנו, רק בו במידה אנחנו ננצל. אכן, דווקא משום כך נכתבו הדברים בספר התורה, למען ידוע דורות הסובלים, שגם הכפירה באלוקים, בעת הצרות הגדולות, נחזתה מראש. למען יבינו, שעצם תיאור המצב אלפי שנים בטרם בו הטרגדיה, נוטל את העוקץ מהחריפות של הכפירה עצמה. אגב, לפני שואת אירופה, היה דבר נורא יותר משואת אירופה. עצם הכפירה באלוקים, והכחשת הזהות היהודית, והכחשת הנשמה, והתכלית שבשבילה נברא העם היהודי בעולם, היא בעצם מרידה גדולה. שואת אירופה היא באה כמקל על דבר גדול יותר מזה. כעונש, כמכה על היד, על איזושהי איבוד הנשמה. וצריך לדעת שבעצם אנחנו עשינו את הגרוע מכל. בגדנו באלוקי ישראל. והבגידה הנוראה הזאת, והכחשת הזהות היהודית והתכלית שבשבילה נברא העולם והעם היהודי, היא בעצם מובילה למכה על היד. היא מובילה בעצם להאנשה,
או להכחשת ה... או בעצם, אם אתם לא מקיימים את התכלית של הבריאה, אז אני בראתי עולם, ואין לו קיום. וגם אני לא... אנוכי אסתיר אסתיר פניי, וממילא ימצאו כל הרעות, הרבות והרעות, ולא הקדוש ברוך הוא מביא אותם, אלא המרידה שלנו מביא אותם. כי אנחנו בעצם, בעצם טבענו לא טבעיים, ולא קיימים פה. הקדוש ברוך הוא מודיע מראש על השתלשלות המראות ואימיהם, הוא מכריז בעצם הודעה זו שהוא עצמו קיים, כשהתעלמותו מן המתרחש אינה אלא הסתרת פנים, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא על כל הרע אשר עשה. פרשה זו מלווה אותנו מאז, מגלה לנו מבעד למסך האיסורים את הוודאות המוחלטת של קיום ההשגחה. ולשקורא אותנו יש משמעות, תכלית ומטרה. ממשיך הפסוק ואומר, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל, למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. יש פה עדות, נבואה והתגשמותה. תדעו לכם, יש פה עדות שהקדוש ברוך הוא מעיד במילב, באות ובברית התורה, שכאשר עם ישראל יעשה את המוטל עליו, אז הוא, ונתתי עשב וסודך לבמתך ואכלת וסבת. וכאשר לא, אנוכי אסתר אסתיר פניי ומצאו כל הרעות האלה. ומצאו רעות רבות וצרות. ואמר ביום ההוא אלוהל כי אין אלוקי בקרבי. כלומר שמן השירה הזאת תלמדו את הכלל הגדול הזה, כי הקדוש ברוך הוא מעניש אותם על ידי הסתרת פנים לבד. די בהסתרת פניו של הקדוש ברוך הוא. כדי שאנחנו לא נהיה קיימים, אנחנו נהיה נשלטים על ידי כוחות טבע, כשבעצם על פי טבע מעולם לא היינו אמורים להיות פה. סוד החיים הוא על-טבעי. אנחנו עם חי, עם ישראל חי, אנחנו בעצם מביאים את סודם של החיים אל היקום. ואם אנחנו לא חיים באור החיים, לא חיים בתורת חיים, אז אנחנו פשוט נתונים לאיתני הטבע. ואנחנו מאבדים את זכות קיומנו. אולי אם יקראו שירה הזאת, אפשר אם ילמדו ויהגו בה, בתורה, בשירה, תחריד אותם התמונה שצוירה לאל, והם ידאגו לכך שלא יידרדר מוסרו של העם אלי חורבן וגלות. אולי. ואם לא, אז תבונה השירה הזאת ותעיד שבעצם הכל נצפה מראש. והקדוש ברוך הוא יודע את המאורות, הוא שולט בהיסטוריה, הוא מחולל אותה. הוא מחולל אותה, הוא איננו מחולל את הרעה, הוא פשוט מסתיר את פניו. וממילא היא מתאפשרת. הנה למרבה הפלא, נחשפה בקטע הזה המילה השואה, בדילוג של 50 אותיות בדיוק. בקטע שבספר דברים, ואנוכי אסתר אסתיר פניי, יש את ההי של משה, ויום ירשם אל משה, ההי של משה. בדילוג של 50, השין של, כן, אשר הוא בא שמה, שין של שמה, ומיד אחרי זה בדילוג, וחרה אפי בו ביום ההוא, הוו של ההוא, ובדילוג של 50, שוב פעם א' של ויומר ביום ההוא, אלו כן אלוקי בקרבי, וההי של הסתר אסתיר, יחד מתקבלת המילה השואה. למעשה, נדמה לנו שבעצם הדברים אולי היו שייכים לפני 70 שנה, ואולי לא שייכים לנו ממש ממש בזה הרגע. אני רוצה אבל אולי טיפה בדרך רמז לומר שראיתי בקוראן, ולא בדרך רמז, אלא פשוט מפורש שחור על גבי לבן, שכתוב שהמן לא חי בתקופת המגילה. הוא בכלל לא כתוב שהוא לא חי בתקופת המגילה, כתוב שהוא חי בתקופת של, תקופה של פרעו. הוא היה יועץ מלך פרעו. טוב, מוחמד התבלבל, הוא לא ידע היסטוריה, הוא היה אנלפבית. אבל אם האמן היה יועץ המלך פרעו, מה בעצם יעץ אמן? להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד. כשאני חושב, מי בעצם היו יועצי פרעו, אז אנחנו יודעים שחזל מגלים לנו שאיוב היה יועץ פרעו, ושיתרו היה יועץ פרעו. שבלעם היה יועץ פרעה, והיה אחד שיעץ להרוג את העם היהודי. זה היה בלעם, עצתו של בלעם, נביא לגויים.
ולמעשה מאוד מאוד מעניין שדווקא מוחמד, או אם תרצו בילעם, דווקא הוא טוען שהמן חי בתקופת פרעו, כי בעצם העצה שיעץ פרעו והעצה שיעץ בילעם הייתה אותה עצה, להרוג את העם היהודי. הוא מתבלבל, אבל כנראה שהוא שמע כל מיני מדרשים, הוא שמע כל מיני בליל של דברים, רסבו אותו שם יהודים, הוא ערבב אותם, אבל אי הוא לא חזי, מה זה לחזי, לאותו בילעם הרשע. אנחנו נצא לשמוע קצת מוזיקה ונחזור חזרה. אנחנו נשמע את אורן, שכבר הכרנו אותו בשידורים קודמים, נראה איפה הוא עומד מבחינת ההתקדמות שלו. זה בחור שיצא מהכנסייה, בחור שעמד להתחתן עם ביתו של הקומר באחת מהכנסיות כאן בארץ, יצא משם והיום הוא בשורות יד לאחים. או יספר לנו טיפה על המלאק של הדור שלנו, או יספר לנו גם כן על המלחמה של סבא רשע בארץ ישראל. נשמע קצת מוזיקה. אחרי ששמענו את השיר הנפלא, אנחנו חוזרים כאן לשידור. איתנו על הקו אורן. אורן, אתה איתנו? כן. ערב טוב לך. ערב טוב לך ולכל המאזינים. אני אזכיר למאזינים קצת מה קרה איתך בפעמים הקודמות. אתה עלית פעמיים לשידור, נכון? שלוש פעמים כבר. שלוש פעמים. ובפעם, אני חושב, הראשונה שעלית לשידור, אני ביקשתי ממך ללכת לסמינר ערכים מעל גלי היתר, ואתה הסכמת, נכון? הלכת לסמינר ערכים אקדמיים. נכון. ומאוד התרשמת מהרב נויגר שאל, מרדכי נויגר שאל, ומהרב דוקטור שלום סברניק. כן, התרשמתי מכל המרצים. אני נקשרתי במיוחד לנויגר שאל, כי הוא חושב בצורה שמאוד דומה לחשיבה שלי, אבל בעיקרון כל המרצים היו מצוינים. ומיד אחרי הסמינר, אני זוכר שאתה אמרת שאתה בהחלט מתחיל לשים פעמך לכיוון היהדות, והתחלת להניח תפילין, נכון? נכון, כן. אחרי הנחת התפילין, התקדמת הלאה, אני יודע היום שאתה כבר קצת מתפלל אפילו, נכון? כן, בהחלט. אני אומר את ברכות השחר, אני אומר גם קריאת שמע על המיטה בלילה, ככה שבעצם יצא לי לקרוא קריאת שמע פעמיים ביום. עם התפילין בבוקר, וקריאת שמע על המיטה בלילה. אז בוא תזכיר לנו, לפני בכלל ש... כי המאזינים אולי לא כל כך זוכרים, תספר לנו טיפה על הרקע הקודם שלך, לפני תפילות השחר וקריאת שמע על המיטה והנחת תפילין בבוקר וסמינר ערכים. מה, תזכיר למאזינים קצת. אני בא מרקע אתאיסטי לחלוטין, רקע שבז לחלוטין לדעת, רואה באמונה תפילה ותו לא. אירוניה היא שאם לא הייתי מסתבך עם הכנסייה כמו שהסתבכתי, ואם לא הייתי עובר את החוויה הקשה שעברתי, אם מלכתחילה לא הייתי מגיע, לא הייתי חוזר ליהדות. אולי כל זה שעה השם, לך תדע, נפתלים, נסתרות דרכי השם. כן. אז רגע, אתה בעצם הגעת לכנסייה בעקבות... בעקבות אהבה לבחורה נוצריה, כן. בעצם התאהבת במישהי והיא הובילה אותך לכנסייה, איפשהו זה היה מלכודת למעשה, אתה מגלה, נכון? לימים שזה סמינרים שהם... כן, לימים, אני לא ידעתי את זה מלכתחילה, לימים גיליתי, כן. שבעצם זה סמינר שמעבירים את הבחורות האלה במדינות הסקנדינביות? נכון, לא רק סקנדינביות, אבל גם, היא במקרה הזה סקנדינבית. כן, אבל המדינות הנוצריות קתוליות, כן, ואיפשהו שולחים אותם למדינת ישראל כדי להתנדב, או כדי ללכוד את ליבו של איזה בחור ישראלי, כדי... אבל התנאי הוא שהיא צריכה להטביל אותו לנצרות, ואם היא תטביל אותו לנצרות, אז יש לה חלק לעולם הבא לפי אמונתה, כן? נכון, וגם היא מקבלת תשלום נכבד על כך. זה גם תשלום נכבד, אז זה גם בעולם הזה, וגם ב...
בעולם הבא. כן. שום דבר הם לא תעשינה ללא תשלום. אז בעצם זה, קראנו לזה בנות מואב, והצד בלעם התנכית הידועה, וההיסטוריה חוזרת על עצמה. ופה אנחנו איפשהו, אם אני זוכר, כשסיפרת לנו את הסיפור, סיפרת שלא יכולת להתחבר לדברים, הדברים נראו לך אוויליים לחלוטין, נשארת לא מקבל את תמונת הנוצרים, ואיפשהו נאלצת יום אחד לקום וללכת מהכנסייה, נכון? לא בדיוק, אני יותר נכון, הם הזיבו אותי, אפשר לומר. הזיבו אותך מכיוון שלא היית qualified, לא היית מתאים. לא הסכמתי להיכנע לדרכיהם, אני לא זאת. בסופו של דבר הם נפטרו ממני. כן, לא הסכמת להיכנע לדרכיהם, זאת אומרת לא הסכמת להאמין בעבודה זרה. נכון, נכון. לא הסכמתי להאמין בעבודה זרה, גם לא הסכמתי ללכת בדרך העבריינית שהם מכתיבים בעצם, שמה שהם עושים זה עבירות על החוק. ולא יכולתי לקנות בצורה שכזאת. אז פה אני רציתי שטיפה תפרט, וכאן אולי תסביר לנו גם מה תכניות היום של הכנסייה, מה ידוע לך, אתה כאחד שכל הזמן עוקב אחרי הכנסייה, וזה נוגע לך. אורן, ספר לנו מה היום אתה רואה. אני חושב שהציבור בישראל הוא לא כל כך מודע למלחמה הזו. איך אתה רואה את המלחמה הזאת מול אסב, לדעתי, ככה אני רואה את זה, מול עמלק. כן, קודם כל הכנסייה מאוד הגבירה בשצף קצף את המיסיון בארץ בתקופה האחרונה, במיוחד בארץ, להיות והם מאמינים לשיטתם, שאנחנו חיים באחרית הימים, ומשיחם עומד לחזור, והוא לא יוכל לחזור עד שהיהודים, שהם בני עמו, כביכול, יקבלו אותו, ולכן הם משקיעים את כל כספם ומרצם כאן בארץ הקודש. והם פועלים בדרכים גם מלמטה וגם בדרך פוליטית וכלפי מעלה. והדרך הפוליטית היא לקבל הכרה מן השלטון. מה זאת אומרת? מן השלטונות בארץ. איך למשל, מה ידוע לך? עד עכשיו המיסיון בארץ הוגדר כקאט לכל דבר. זאת אומרת שהוא לא לגיטימי והוא מחוץ לחוק. הוא מחוץ לחוק. כן, מחוץ לחוק. גם בג"ץ התייחס אליהם בתור קאט, גם אפילו התקשורת התייחסה אליהם בתור קאט. עכשיו כרגע משרד החוץ מקדם מהלך לשדרג את מעמדם, שיהפכו לעדה מוכרת ומוגנת בחוק לכל דבר, כמו שאר המיעוטים החיים בארץ. והדבר הוא מהווה סכנה ממשית לעם היהודי בארץ. אתה מתכוון לומר, אם המהלך הזה יצליח, אז בעצם נתן להם פה פתחון פעולה שמעולם לא היה להם, והחוק לא יוכל לעצור אותם, רשויות החוק לא יוכלו לעצור אותם. כן, זאת אומרת שתהיינה להם קהילות משלהם ובתי ספר וגנים. כבר כעת יש להם את זה, כבר כעת הם הצליחו להשתלב בארץ בצורה, להשתחל הייתי אומר בארץ. העניין הוא שעד עכשיו הם לא היו מוכרים על פי החוק. השינוי שמקדם עכשיו משרד החוץ ייתן להם מעמד מוכר בחוק, שזה דבר שמעולם לא היה להם. מה פתאום משרד החוץ, אם יורשה לשאול? משרד החוץ, הכוונה לשר החוץ ליברמן ולסגנו איילון. מה גורם להם איפשהו לקדם את העניינים האלה? איפה זה טובת העם היהודי? טובת עם ישראל? איך הם רואים את זה? זה לא טובת העם היהודי. הם פשוט, מבחינה כללית הם רואים את מעמד ישראל בעולם שהוא הולך ומתדרדר. והעולם לא אוהד אותנו. אז הם מנסים לגייס כל שביב של תמיכה כלשהי מאומות העולם, והם חושבים שזה יקדם את את העניין. מעבר לעובדה האישית שדן איילון עצמו נשוי לנוצריה, אז יש לו גם פן אישי בנושא. מה זאת אומרת לנוצריה? אבנגליסטית? כן, נוצריה אבנגליסטית, בת של קומר, מעיקרון גם ארגון מיסיון. אז יש לו גם פן אישי לדן איילון עצמו, אבל יש גם את העניין הכללי יותר של ליברמן ואיילון, שהם רואים את המצב ומנסים
דרך לא דרך, לשלוט איזושהי סוג של לגיטימציה בינלאומית, הם חושבים שזה מה שיעזור להם. אבל אם כבר אתה נוגע בפן האישי, ואתה אומר שאשתו של דני איילון, דני איילון היא נוצרי אוונגליסטית, הרי ביתו של ליברמן. ביתו של קומט, הוא פגש אותה כשהוא היה קונסול ישראל בניו יורק, הוא שרת שם הרבה שנים, הוא פגש אותה שם, הוא התחתן איתה, זה היה לפני שהוא מונה לשגריר, לסגן חוץ, עכשיו הוא מונה לסגן שר חוץ. לא, יש גם נגיעה אישית לעניין. ליברמן יש לו בת חרדית. היא לא חרדית, היא דתייה, היא שומרת מצוות. שומרת מצוות, נו, אז מה? היא דתייה, שומרת תורה ומצוות, זה אולי פלא בעיני המאזינים. אבל אפשר לומר שהגישה של הממשל, של הממשלה שלנו, היא יותר גישה של אינטרסנטית. זאת אומרת, לא כל כך אכפת להם מערכים ומערכי הנצח של היהדות, יותר אכפת להם מהפוליטיקה. הרגעית כרגע המצב, יש צורך לשפר את המצב כרגע. לא מסתכלים בכלל על דברים רוחניים, על עקרונות רוחניים. זאת אומרת, כמובן שמדינת ישראל נמצאת בזירה הפוליטית הבינלאומית במצב קשה, אז שר החוץ ובעצם משרד החוץ ינסה לגייס תמיכה, וזה יכול להיות על חשבון הנשמה של העם היהודי, כשבעצם איפה פה האינטרס מגייסים את מה? את הכנסייה האוונגליסטית? כן, אני הייתי קורא לזה צעד של ייאוש מצד שר החוץ. צעד של ייאוש, כי הוא עושה פה עסקה עם הכנסייה. אנחנו ניתן לכם הכרה חוקית מוכרת כאן בארץ, תוכלו לעשות כאוות נפשכם. לתמורה, אתם תספקו לנו גם תמיכה כלכלית וגם תמיכה פוליטית, כנגד מדינות ערב העוינות, כנגד התקשורת הבינלאומית העוינת, וכן הלאה. זה צעד של ייאוש שהם חושבים שזה יועיל למדינה. אבל איך אומרים, הם בעצם יורים לעצמם ברגל. אתה אולי חשבת לפני כמה חודשים או כמה שנים אחורה, שזה גם כן טובת המדינה, בעצם למרות שלא האמנת בכנסייה, אבל כן, כל פנים כן, בתמיכה. אני גמר, כי האמת היא שהציבור מסתכל על זה מבחינה שטחית, אז הוא באמת חושב שיש בזה היגיון מסוים, כי באמת המצב לא טוב, אין ספק. אז כאנשים חילונים, בהחלט יכול מאוד להיות שזה יתפס כאיזושהי מין אולי תמיכה בשלטון העברי בארץ ישראל, וגיוס תמיכה פוליטית בכנסייה אוונגליסטית, כספים אולי, אולי קרן לידידות, נכון? נכון. מעבר לזה, אל תשכח שבציבור יש גם הרבה מאוד פחד מהמצב. המצב הולך ומדרדר, המצב הביטחוני, אני מתכוון. המצב המדיני, מעמדה של ישראל בעולם, שאיראן, את הבעיה האיראנית. יש חשש גדול מאוד בציבור מהעתיד. אפשר לומר שהצד הזה שמקדם משרד החוץ הוא צד של ייאוש, שאומר, אוקיי, מה כבר אפשר לעשות? אז פונים לקש האחרון, מה שנקרא. אז אתה אומר, בעצם אנחנו, איפשהו העתיד שלנו לא ברור, כמו במזרח התיכון, אנחנו קצת מאוימים מאומות העולם, העתיד לא ברור, מנסים לגייס בכוחות אחרונים תמיכה פוליטית, וזה מוביל אותנו לעשות מהלכים שאיפשהו הם נוגדים את הנשמה. אז בדרך כלל זה מה ש... איך אומרים? הפחד הוא הכישלון. אנחנו איפשהו נדחפים לחפש הכרה דספרט בצורה מיואשת כל כך, שמישהו יכיר בנו, רק שיכירו בנו ונוכל לקבל תמיכה, ואז בעצם אנחנו, במקום להישען על הקדוש ברוך הוא, ולבקש את עזרתו ואת תמיכתו, חפשים תמיכה גם ברגעים הקשים, וזה קצת בעיה. תחושה של קלו כל הקיצים. תגיד לי עוד משהו. מעבר למזרח התיכון, איך, אתה יודע, האסון בהאיטי, אני יודע שאנחנו יודעים שאומות העולם, חלק מאומות העולם, לפחות מדינת ישראל, שלחה כל מיני כוחות, אנשי הצלה, תרופות, לעזור במצב הקשה ש... הייתי נקלעה אליו. מה ידוע לנו על הפעילות של הכנסייה? הם בדרך כלל הם פועלים במצבים כאלה, נכון? יש להם פעילות. בוודאי, ברגע שארגוני המיסיון שמעו על האסון, הם לא בזבזו אפילו דקה אחת. הם מיד נכנסו לפעולה, הם שלחו קבוצה של מיסיונרים,
צבאי, הם ידעו שהשלטון שם נמצא בכאוס טוטלי, אליט דין וליט דיין, שנקרא, והם עשו את הדבר שלשמו הם נשלחו, הם חטפו ילדים. הם חטפו ילדים מהאיטי, במטרה להביא אותם לארצות הברית ולגדל אותם כנוצרים לכל דבר. כמובן שהם לא טרחו לבקש את רשות ההורים לפני שהם חטפו את הילדים. השאלה היא, הרי מדובר כאן בין כך ובין כך בילדים נוצרים, נכון? באמונתם. כן, כן, זה נוצרים קתולים. הייתי עם קתולים בעיקרון. כמובן שהאבנגליסטים לא מכירים בקתוליות כנצרות אמיתית, מן הסתם. אז מה, זאת אומרת, אתה מדבר כרגע על התמודדות בין הכנסייה האבנגליסטית לכנסייה הקתולית, כשבה פתאום האבנגליסטים באים וחוטפים את הילדים הקתולים האלה, מעבירים אותם לארצות הברית, ואיפשהו מעבירים אותם כביכול על מה? על דתם ואמונתם כדי לקבל את האמונה האבנגליסטית? כן, שמה הם עושים להם, הם, קודם כל הם תרחו לחטוף ילדים רכים בשנים, מתחת לגיל 10. כי הם ידעו שבמצב הזה יהיה אפשר לעצב את נפשם בצורה אחרת אם ישנו מאוד את סביבתם, יגדלו אותם בצורה שונה. וכן, המטרה היא ילדים, כי אותם אפשר, הם מגדלים אותם מילדות בתוך האמונה, אז הם יוכלו לגדול ולהיות כמוהם. וכמובן, הנקודה המעניינת היא שהילדים הללו שנחטפו, הם לא היו יתומים. כי אם הם היו יתומים, אף אחד לא היה מתייחס לזה בכלל, אף אחד לא היה תופס אותם. עצם העובדה שהמיסיונרים האלה נתפסו במעבר הגבול של היא העובדה שההורים של הילדים התלוננו במשטרה. המיסיונרים חשבו שהמשטרה לא תפעל, כי כל העיקול הוא הרוס כתוצאה מהאסון. אבל בכל זאת המשטרה פעלה ותפסה אותם וביא אותם למשפט. והדבר גרם למבוכה מאוד מאוד גדולה עבור הכנסייה בארצות הברית, כפי שאתה יכול לתאר לעצמך. אז זה גם אומר שההיקף הוא הרבה יותר ממה שידוע לנו, כי את מי בעצם תפסו רק את מי שההורים שלהם התלוננו, אבל ילדים יתומים שההורים שלהם לא התלוננו, אז בעצם מדובר על היקף הרבה יותר גדול ממה שבעצם נתפס. כן, והדבר המדהים הוא בעצם החוצפה והתעוזה של המיסיונרים לחטוף ילדים שהוריהם עדיין בחיים. שיש להם הורים שצריכים לגדל אותם. אבל כפי שאני כבר התרשמתי בארץ, האנשים האלה פשוט אין להם שום רגישות או סנטימנטים לשום דבר בעצם. זה דבר שאני חייב לומר, זה יזע אותי יותר מכל. מעבר לאמונה הכוזבת שלהם, היכולת שלהם לפעול בכזו אכזריות, זה משהו שלא נתקלתי בו בשום מקום. תגיד לי, שאלה אחת. במידה וחלילה, לא יודע, התוכנית שאתה מדבר עליה, של ליברמן או של דנה אלון, צולחת. מה זה אומר מבחינת יד לאחים? יד לאחים כבר לא יוכלו לפעול. כי יד לאחים עד עכשיו ביססו את פעולתם על כך שהמיסיון בארץ מנוגד לחוק, ועל כן ניתן להסגיר מיסיונרים למשטרה, ניתן לגרשם מהארץ, בהנחה וחלילה המהלך של שר החוץ יעבור. יד לאחים בעצם, אפשר לומר, מבחינה חוקית ופוליטית, יפשוט את הרגל. כיוון שלא ניתן יהיה יותר לגרש מיסיונרים מהארץ, כל אלה שגורשו יוכלו לחזור לכאן, יחד עם בני משפחותיהם. הם יקבלו מעמד מוגן בחוק, כך שהם יוכלו לפעול בין מפריע. הם יוכלו להקים בתי דין משלהם. באמת כבר עכשיו יש להם בתי דין משלהם, אבל הם לא מוכרים. ברגע שהם יקימו בתי דין משלהם, והם יקבלו מעמד מוגן בחוק, אז אפשר לומר שהדין שלהם יושבה למעמד בתי הדין הרבניים שלנו. וזה דבר שהוא הרי אסון. זה קטסטרופלי מכל קנה בחינה אפשרי. כן. אפשר לומר שהזהות היהודית בארץ תעמוד במבחן, אין ספק. המאבק בין יעקב ועשיו יהיה בסיאו, אם חלילה כזה דבר יקרה, הוא יגיע לסי, שבו בעצם תהיה כאן התמודדות קשה מאוד על כל נשמה ונשמה איפשהו. בהחלט, המתקפה המיסיונרית מעולם לא הייתה כל כך עוצמתית.
עצמו. זאת אומרת שבעצם המתקפה היא עדיין לפנינו, כפי שאתה חוזר אותה, ולא לא מאחורינו. נכון. ואני רק חייב לציין לשבח את שר הפנים, יושב ראש שס, שהוא היחיד שעומד בפרץ בפני משרד החוץ, ולא מתנגד נחצות לתוכנית הזאת. כולנו תקווה שהוא באמת יצליח למנוע אותה, שהמהלך הזה לא יעבור. יש לי שאלה, אורן, אתה עבדת עם יד לאחים, נכון? אתה יודע את הפרטים שאתה מדבר עליהם מתוך ידיעה בשטח? אתה בעצמך היית אחראי לגירוש? כן, אני לאחר שאני גורשתי בעצמי מהקאט, אני פניתי ליד לאחים וחשפתי בפנים את המידע שיש לי. והם אספו אותו והגישו אותו למשרד הפנים, והצליחו לגרש למעלה מ-30 מיסיונרים מהארץ. בכללם גם את אותה אישה שאתה היית אמור לשאת לאישה. כן, אותה סקנדינבית שהייתה איתי בקשר זוגי, כן, בהחלט. בהנחה שחלילה וחס המהלך יעבור, הם יוכלו לחזור לכאן. ואז אפשר לומר שבהנחה וזה יעבור, כל העבודת הקודש של הדרכים תרד לטמיון. זה דבר מאוד מאוד חמור. וצריך באמת להתפלל שזה לא יעבור. כן, אני כאן ממש לפני שהעליתי אותך לשידור, אז פתחתי עם ההתמודדות של יעקב ועשיו, שמתחיל משחר ההיסטוריה, והתרוצצו הבנים בקרבה. יעקב ועשיו, היאבק איש עם עודלות השחר, המאבק יימשך, מלחמה תרבותית עד שיעיר השחר של הגאולה באחרית הימים. ופשוט חשבתי להעלות אותך מכיוון שבעצם רציתי להראות אולי טיפה למאזינים איך שזה קורה מור וגידים, שזה בעצם אנחנו נמצאים בעיצומו של עיצומו של קרב, מלחמה תרבותית שהיא בעצם פה יש לה מימדים. מה אתה יכול לספר לנו על ההיקף של התופעה של הפעילות שלהם פה בארץ? הכיף שלהם הוא עצום, הכיף שלהם הוא עצום. ביחס לפעילות של יד לאחים, כולם סומכים, טוב, יש יד לאחים, הם יעשו את העבודה, מה אתה אומר? יד לאחים עושה עבודת קודש, אבל הוא לא מצליח לעמוד בפרץ, הוא קורע תחת העומס. המיסיון, ארגוני המיסיון, הכנסייה משופעת בתקציבים שיד לאחים אין להם, יש להם קשרים בשלטון שלנו, שיד לאחים אין להם, יש להם קשרים בשלטון בחול, השלטון הוא שלהם הרי בחול, יש להם כוח פוליטי וכלכלי עצום, שפשוט יד לאחים לא עומד מול זה. זה פשוט מלחמת דוד מול גוליאת. מה זאת אומרת, ככה אתה מדבר על מה, עוצמה, אנחנו ממש לא חמושים ולא מזוינים, ואין לנו שום, אנחנו לכאורה בדרכי טבע נראים ממש כדוד מול גוליאת. אתה מדמה את זה מבחינת מטאפורה, זה נשמע היום. יש לנו את הקדוש ברוך הוא אמנם, אנחנו ננצח, אבל זה נשמע היום, תראה, זה נשמע היום משום שגוליאת הוא עוצמתי, והוא חזק, והוא גדול, והוא מאוד מאיים, והוא מאוד מאוד מפחיד. אבל כמובן שאנחנו יודעים שבסופו של דבר, ולמרות כל הסיכויים, דוד הצליח לנצח. דוד ניצח בסוף. זה חוט מול כמות, אמת מול שקר, והשקר אין לו רגליים, אתה יודע. אותי להתנפץ. אבל בינתיים, אבל מישהו צריך איפשהו, צריך להיות דוד שיוצא, וצריך להיות דוד שנלחם, ויש בינתיים רק את גוליאת שמחרף מערכות ישראל. יש אמנם אנשים שנלחמים, אבל המלחמה פה היא לא, אנחנו מבינים שאומות העולם מגייסים ככה כרגע כספים כדי למוטט רוחנית את העם היהודי, לא? נכון. כנסייה אוונגליסטית. איך אתה מסביר את התופעה, אבל שבעם ישראל פה לא מודעים לכל זה, ופשוט כולם חולמים חלומות, ואמריקה נראית להם יפה ונחמדה, והמערב נראה מחבק ומתוק, והקרן לידידות נתנה 2,500 חדרים, חדרי ילדים עם דסק, שולחן כתיבה, ארונות, מחשב, מה לא, וכל חייל קיבל תיק צד מהקרן לידידות, ובעצם הכנסייה מנסה להשתלט על גופים, על אנשים שאומרים כל מה שמנסים להנדס אותם. שוב חוזר לנושא הזה של האינטרסנטיות, זה חוזר לנושא הזה של השטחיות מול העומק. כי הציבור בארץ הוא מנסה לשרוד, בסך הכל המדינה מנסה לשרוד,
ואתה חושב שככה באמת אנחנו נשרוד אם אנחנו נקבל את התמיכה של הכנסייה שבעצם באה, שים לב, ומה שאני רציתי להראות זה מה שנראה על פניו כתמיכה למדינה תמים ונחמד, צריכים מה? תמיכה פוליטית, צריכים כסף. בתוך זה מוזרם המון המון הרס של זהות יהודית, המון המון ניסיון להעביד את העם היהודי מבחינת זהות יהודית ומבחינת הנשמה, מבחינת הלכידות, האחדות סביב רעיון, סביב תורה, סביב המשימה האלוקית, שאין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. הניסיון לפורר מבפנים, מתוך את הרוח היהודית, כמו גיס חמישי. אז עם כל זה שזה נראה אולי תמיכה, אבל, זה, אבל אתה חושב שהכנסייה מבינה את זה? אני חושב שהכנסייה מאוד מאוד מחוכמת, ואני התרשמתי מזה. אז היא מבינה את זה? היא מבינה את זה ויודע טוב מאוד מה היא עושה. למה היהודים שלנו לא מבינים את זה? למה הם מתפתים? למה הם מתפתים לקבל? היהודים בארץ עסוקים כל כך בניסיון לשרוד את ה... לשמור על הגוף, להפוך את הגוף לשמור על הישרדות הגוף, ולא שמים לב שהנשמה מתקלה. ומה פתאום אומות העולם כן שמים לב, האומות ה... והעם היהודי ככה לא שם לב, איפה למה החברה החילונית איפשהו לא פוקחת עיניים? מה אתה אומר? החברה החילונית מסתכלת על השטחיות ולא על העומק. כמה יותר שטחים מאומות העולם? יותר שטחים מהכנסייה? הכנסייה מבינה שזה נשק, הם לא מבינים שזה נשק עבור הכנסייה? יש לה את, את התיאולוגיה שלה שמניעה אותה, ויש לה גם את התחכום שלה. החברה בארץ פועלת על פי שיטה מה שנקרא דיית צרה לשעתה. כן? קודם כל נאבק מול הצרה האסלאמית שהיא נראית כרגע יותר ויותר מאיימת, ראשונית ומקורית, ורק אחר כך נטפל בבעיה פחות בעייתית, שנתפסת כפחות בעיית. והגישה הזאת היא גישה לא נכונה, כי זה שוב, זה גישה של הישרדות הגוף מול הישרדות הנשמה. גישה של העדפת הרגע על פני הנצח. והכנסייה מנצלת את זה שאנחנו צריכים תמיכה נגד הערבים, ותמיכה פוליטית נגד דעת הקהל העולמית במדינות אירופה שהולכות ומתאסלמות איפשהו בתפיסתן, ונכנעות לליגה הערבית, והם מנצלות. איפה שהכנסייה מנצלת את זה? ואולי אחמד ניג'אד רוכב על האנטישמיות של הכנסייה והניסיון שלה להילחם בקודשי ישראל כדי איפשהו לנסות להסיט כנגד מדינת ישראל. אני מתכוון לכאורה זה תרתי דסתרי, אבל בעצם הוא קולט שיש פה מלחמה. גם הוא קולט. אז מה אנחנו צריכים לעשות כדי לעורר את עם ישראל? אנחנו נמצאים על עברי פי פחת, והסכנה רובצת לפתחנו. אנחנו יודעים שגם אנחנו נמצאים באחרית הימים. ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, ואין הדבר תלוי אלא בתשובה, הגאולה. כשאנחנו נשים לב לנשמה, מתי יהודים התחילו להחשיב את המאבק הרוחני? ובאמת להבין שהכל תלוי בו, וההישרדות. ההישרדות הפיזית היא תוצר לוואי של הניצחון של הנשמה היהודית. נכון. קשה לחשוב על הדברים ככה, אבל אני פשוט רואה את אויבי ישראל מפוקחים יותר, מפוקחים מבינים שהמלחמה היא מלחמה רוחנית. ועדיין החילונים שבנו לא כל כך מבינים שמלחמה היא מלחמה רוחנית. המוסלמים מבינים את זה, גם הנוצרים מבינים את זה. אפילו, כמו שאמרתי, המוסלמים מנצלים את ההסתה כנגד, כדי באמת איפשהו להסיט כנגד מדינת ישראל, לנצל את האנטישמיות הנוצרית, או את הניסיון שלה לכבוש, אפילו אם היא טוענת שהיא כן אוהבת והיא כן נגד הערבים, אבל היא בעצם נגד הרעיון היהודי, אז אפשר ניסיון לפורר אותו. אז אפשר שזה מלחמה גם כן. נגד קודשי ישראל, נגד הרוח היהודית. אז זה גם כן טוב, וגם זה אינטרס, בסופו של דבר. משהו פה
לא מסתדר לי. למה העם היהודי פה לא לפחות מסתכל? בעיקרון הגישה שנתפסת כרציונלית בני המגזר שאני מגיע ממנו, גישה של דרך הטבע, אנחנו ננצח בכוח, כוח הזרוע, כוחי ועוצם ידי, וזה לא עובד. זה לא עובד, אנחנו רק נוחלים כישלון אחר כישלון אחר כישלון. ואז מתוך ייאוש, עושה משרד החוץ את הצעד הזה, בוא נגייס שביב של תקווה מסוימת מאומות העולם, שכביכול תומכות בנו. התקווה הזאת היא תקווה שאחריתה כוזבת. והגישה של דרך הטבע היא גם גישה לא נכונה, כי אין לנו יכולת לנצח את אומות העולם בדרך הטבע. נכון. מעולם לא היה לנו את היכולת הזאת. אנחנו מעולם לא נמצאנו פה על המפה בדרך טבע. כי אנחנו לא, אנחנו פה נגד המלאק. אם כבר אפרופו פורים, אז אנחנו פה נגד המלאק. זה פורים שאנחנו נמצאים פה בכלל. וזה נגד כל האינטרס הישמעאלי, המוסלמי. וזה נגד האינטרס של הכנסייה האבנגליסטית, כי הם היו רוצים להיות פה במקומנו. וזה נגד האינטרס של הכנסייה הקתולית, כי הם היו רוצים לראות אותנו או מתים או נוצרים. והשאלה היא רק אינטרס של מי הוא שנהיה פה. של הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו פה בדרך ניסי ניסים. אני, לפני כן בפתיח אמרתי שעם ישראל הוא לא נמצא פה בדרך טבע. וכאשר הקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו, מאיתנו רק אנחנו נוכחים פה, מכיוון שאנחנו איזה וקטור אל-טבעי. מכיוון שהקדוש ברוך הוא נוכח בתוכנו וגר בתוכנו. וקראתי את הפסוקים מספר דברים שאומרים שכאשר עם ישראל יזנה אחר אומות העולם, אחרי אלוהי נחר, אז הקדוש ברוך הוא יעזוב את עם ישראל, הוא יסתיר את אנוכי אסתר אסתיר פניי, ומצאו רעות רבות, כן, צרות רבות ורעות. מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא נמצא במחנה ישראל, הוא פשוט מסתיר את פניו, ומילא אנחנו נתונים לכל מיני מפגעים. זה לא שהקדוש ברוך הוא מביא אותם עלינו, פשוט מאוד אנחנו לא אמורים להיות על המפה בכלל בדרך טבע. זה המיוחד שלא נוצר בדרכי טבע. ואם אנחנו רק מניחים את הטבע, אז אנחנו לא פה. אז אנחנו נתונים תחת שלטונם של אומות העולם. אם אנחנו רוצים באמת להישאר על המפה, אנחנו צריכים להכניס את הקדוש ברוך הוא לתוכנו, כדי שלא יסתר פנים, ואז אנחנו לא חיים פה בדרך טבע, ויכולים להמשיך לשרוד. לא סתם לשרוד, אלא אפילו להוביל את העולם. אל המהלך הנכון שלו. אורן, מה עוד אנחנו יודעים על הכנסייה פה? מה אנחנו יודעים על המהלכים שלה, המהלכים האחרונים שלה? יכול להיות שהם מנצלים אולי, אני לא יודע, זקנים, כספים. יכול להיות שהכנסייה מנצלת פה איפשהו גם אנשים כדי כספי השואה, למשל, ניצולי שואה, כל מיני כאלה דברים. הם מנסים להגיע גם לאוכלוסייה של קשישים, ובין הקשישים יש נמצאים גם ניצולי שואה, בהחלט. יש להם אינטרס מיוחד להגיע לניצולי שואה, כיוון שזה נתפס, זה באמת דבר ויפוך. לקחת יהודי שנרצח כמעט ונרצח בידי המלאק ובידי מחבשות של אומות העולם, פתאום הוא קם, דווקא הוא קם ואומר, כן, אומות העולם צודקות. זה מבחינתם סוג של הישג שלא יסולא בפז. זה לא רק שהוא בא ופשוט לוקחים את אותם כספים, כספי פיצוי, יכול להיות? כספי הפיצויים מגרמניה, אותם זקנים, מבקשים מהם תמיכה, או שהם בעצם תומכים באותם זקנים? בעיקרון המיסיון הוא זה שנותן כסף. המיסיון נותן כסף. לי ידוע על בית אבות שהכנסייה פתחה בחיפה, שמאכלס ניצולי שואה. ניצולי שואה יהודים, כן. כמובן שהבית אבות הזה מומן, לא מומן ממשרד הרווחה ישראל, מומן מכספי הכנסייה. ואחת הסיבות שמוכנים להשקיע תקציב שכזו, זה על מנת כמובן להמיר את הטעם של ניצולי השואה.
שזה מבחינתם הישג. זה לא מספיק שהגרמנים רצחו את גופם של בני משפחתו, הכנסייה מנסה לרצוח את נשמתם, מצד שני. נכון. ולנצל את הטרגדיה כדי להיכנס בתווך איפשהו, ולעשות את הגרוע מכל. כך שאנחנו עדיין נמצאים בעיצומה של איזושהי שואה רוחנית פה. אורן, תודה רבה לך. בשמי ובשם כל המאזינים על האינפורמציה, ואני מאחל לך להתחזק. אני רק אספר למאזינים שהיית אצלי בבית בשמחת תורה, נכון? נכון, כן, בהקפות. נכון, ומקווה מאוד שנהנית. כן, מאוד נהניתי. זו האווירה מאוד מאוד שונה, מאוד מיוחדת. יופי, אנחנו נמשיך לעקוב אחריך ולראות שאתה מתפתח בכיוונים הרוחניים, ואולי אפילו נזמין אותך עוד שבת, עוד חג. ואולי אפילו לעוד רעיון בכל ברמה, כדי לשמוע את העדכונים שלך. תודה רבה, ואנחנו נצא למוזיקה, נשמע עוד קטע נגינה נחמד ונחזור. תודה רבה. אחרי ששמענו את השיר הנפלא, אנחנו נשוב לענייננו, ורק לסיכום, כדי לסכם את העניין של האנטישמיות, הייתי אומר את מה שאומר ג'ורג' לויד על האנטישמיות: מכל מיני הקנאות המשתוללים בטבע האדם, אין לך דבר כל כך מטומטם כמו האנטישמיות. לגבי הקנאים הללו, אין היהודים כיום יכולים לעשות שום דבר אשר ירצה להם. אם היהודים הם עשירים, הרי הם נתונים לגזל, כיוון שהם גזלנים. אם הם עניים, טוענים אומות העולם, הם נתונים לבוז, מכיוון שהם עניים, הם מלוכלכים. אם הם מצדדים במלחמה, אם היהודים רוצים מלחמה, הרי זה מפני שהם רוצים לנצל את ריבות הדמים של הגויים להנאתם. ואם הם דורשי שלום, הרי זה מפני שהיהודים הם פחדנים מטבעם או בוגדים. אם היהודי יושב בארץ זרה, הוא נרדף ומגורש מתוכה, מפני שזו לא ארצו. ואם הוא רוצה לשוב לארצו, מונים זאת ממנו. כך היא דרכו של עמלק. האנטישמיות מקור שורשה בעמלק. היא מדיפה את האנטישמיות לכל העולם. כשמנגד אסב, בעצם לא בדיוק עמלק, אסב יש לו השקפת עולם אחרת עמו. הוא רוצה לחלות את הרוח היהודית, את הנשמה. הוא רוצה לנצר את העם היהודי. כך למעשה עומד העם היהודי בתווך בין עמלק לאסב, כשהוא צריך להתמודד עם היומיום שלו, המציאות הארץ ישראלית, מול ישמעאל. וכמובן שמתוכנו עדיין ישנו איזשהו זן, שאני לא רוצה לכנות אותו בשמות, אבל עדיין מנסה להתנקר או לערבב את כל הקליפות גם יחד, ולערבב את העם היהודי עם זהותו, כדי להיות עם ככל הגויים בית ישראל. אנחנו צריכים הרבה רחמי שמיים בעת הזאת כדי להינצל. למעשה, צריכים אנחנו לדעת שכאשר אנחנו נמצאים פה בארץ ישראל, אז מפעם לפעם עולה על סדר היום הציבורי השאלה, מה יקרה אם חוקי המדינה יעמדו בסתירה לחוקי התורה? את מי נעדיף? אז יש שנוטים לראות בשאלה הזו כמין מבחן נאמנות למדינה. אולי אתה לא מספיק נאמן למדינה? אולי גם אנו נראה בו מבחן נאמנות, אבל בשינוי מה? לא הנאמנות למדינה היא העומדת כאן למבחן, אלא הנאמנות לאלוקים, לתורה ולהיסטוריה היהודית עומדת למבחן. מה יקרה? אם חוקי המדינה וחוקי התורה יסתרו זה את זה. כל יהודי מחויב קודם כל, לפני כל חוקי אנוש, למלכות שמיים. ולא רק להם הנאמנות להיגיון היא עומדת למבחן. תשובתנו ברורה לחלוטין, ברור שחוקי האלוקים עדיפים על חוקי האדם, ואין צורך להרבות בהסברים מדוע. גם מי שאינו מאמין באלוקים יבין זאת, שרי מי
שאינו מאמין באלוקים לכאורה, אני לא יודע מי איננו מאמין באלוקים, אבל מי שמכנה את עצמו ככזה, ונראה לו אולי חס וחלילה שאין אלוקים, ודאי יעדיף את חוקי המדינה על פני חוקים שנראים לו מיושנים, אנכרוניסטיים ולא מתאימים, מתאימים לדור או לרוח התקופה. אבל ברור שלו היה מאמין באלוקים והיה יודע שחוקי התורה ניתנו על ידו, על ידי אלוקים, היה אותו אדם חילוני מבין שחוקים אלה נצחיים ואין מקום שחוקי האדם, שאינו אלא אחד מיציר כפיו של אלוקים, ידחו את חוקיו של האלוקים. מכיוון שאיש לא יטען שבמדינה דמוקרטית אסור לאדם להאמין באלוקים, ממילא ברור לכל כי לשומרי המצוות המנצלים את הזכות הזאת שהדמוקרטיה הועילה להעניק לה ברוב חסדה, יש התחייבות להעדיף את חוקי האלוהים על חוקי האדם. אם חלילה חוקי המדינה יגרמו לאלץ אדם לעבור על חוקי התורה, ודאי יצטרך לרדת למחתרת ובשעת הצורך גם לצאת להיאבק גלוי, כפי שנהגו יהודים לאורך כל ההיסטוריה, כשניסו לכפותם לעבור עבירות או לבטל מצוות. ואולם, ברגע שנועמד חלילה בפני מצב כזה, לא רק שהמדינה תחדל להיות מדינה יהודית, היא גם לא תוכל להיחשב כמדינה דמוקרטית, שרי אמרנו לאל שהגדרת המוסד דמוקרטיה כולל בתוכו התחשבות בזכויות של המיעוט ונכונות מצד הרוב לוותר בנושאים שנשמת המיעוט תלויה בהם. ולא האמונה, נשמת המיעוט או נשמת העם היהודי תלויה בו. האם יש מצב קשה יותר ליהודי שומר מצוות ממצב בו מאלצים אותו לעבור על מצוות התורה? והרי אם יאלצו אותו להודות כי חוקי האדם עדיפים על חוקי התורה, פירושו של דבר שמאלצים אותו לכפור במקורם האלוקי של חוקי התורה. האם יש כפייה חילונית נוראה יותר? מציאות בה חוקי המדינה סותרים את חוקי התורה יוצרת איפה מצב בלתי נסבל. לא רק מהבחינה הדתית, אלא גם מהבחינה הליברלית הדמוקרטית, מבחינה אנושית, מבחינה הומניטרית, מבחינת זכויות האדם. למעלה מזה, לא רק שאין מדינה דמוקרטית יכולה לכפות את אזרחיה לעבור על מצוות דתם, אלא שהיא חייבת לסייע להם לקיים את המצוות ולעמוד ולהגן עליהם מפני המעכבים. למשל, חוק שוויון ההזדמנות חייב להגן על עובד בכל תחום לבל ייפגע כתוצאה מאותו שומר שבת וכדומה. ואם מעביד ינסה לפטר עובד כיוון שאינו רוצה לעבוד בשבת, או אפילו לפתות אותו שיעבוד בשבת, חייב החוק הדמוקרטי, או ה-non-secular Jew, החילוני, להיאלץ לעזרתו ולהעמיד את המעביד על חומרת מעשהו. שאלה, ומה משמעות המושג דינה דמלכותא דינה? יש כאלה שמנסים להסיק ממנו כי תמיד יש לציית לדיני המלכות. התשובה, המושג דינה דמלכותא דינה מתייחס אך ורק לדיני ממונות ולסידורים חברתיים. עניינים אלה ניתנים להסדר על פי רצון הנוגעים בדבר, ולכן מספיק רצון המלכות לחקיקת חוקים. משמעותו של המושג, של מושג זה, היא שהחוק יכול, לדוגמה, לחייב לשלם מיסים, ואל יטען אדם כי ייתכן שרבנים בעלי זיקה ציונית יחלקו על כך שהם הדברים הנאמרים כאן צוטטו ממכתב שכתב הרב אברהם שפיר השליטה, ראש ישיבת מרכז הרב, ביותו רב הרב הראשי לישראל, לפרופסור אבנר חי שקי. המכתב נכתב בראש חודש טבת תשנ"ו. בכל העולם יודעים כולם לזהות את היהודי. במהלך ההיסטוריה היהודית איש לא שאל מי הוא יהודי, כולם ידעו מי הוא. ויותר מכולם, ידע זאת היהודי עצמו מי הוא יהודי. אין כמו סוגיה זו להצביע על המבוכה השוררת בעולם היהודי מאז קום המדינה. תופעה זו היא עוד אחד מהפרדוקסים הרבים המלווים את ההיסטוריה של העם ישראל. בכל העולם מקובל שההגדרה העצמית תלויה בראש ובראשונה בקרקע משותפת. עם שנושל מאדמתו, מיהר לאבד את זהותו. רק העם היהודי הצליח לשמר את זהותו למרות היותו מנותק מאדמתו. למרות שלא הייתה לו אדמה כלשהי, עדיין הוא שמר על זהותו. בניגוד לכל היגיון.
ההיגיון מחייב שכשתהיה לעם כזה גם קרקע משותפת, כי אז תתעצם מודעותו כלפי זהותו 10 מונים. בדורנו תופחת המציאות על פני ההיגיון האמור. ודווקא בדור בו חזר העם לארצו, התחילו רבים כל כך להתחבט בשאלה מי הוא יהודי. ריבונו של עולם, האם היטלר ימח שמו ושם זכרו צריך להכתיב לנו מי הוא יהודי? האם חוקי נירנברג יכתיבו לנו מי הוא יהודי? האם הנאצים יכתיבו לנו מי הוא יהודי? מדוע שלא היהודי יכתיב מי הוא יהודי? שאלה זו של מי הוא יהודי מצאה דרכה לשולחן הדיונים הציבורי פעם אחר פעם. גם כאן, כבשאר השאלות, האווירה שנוצרה היא שהדתיים מנסים לכפות את דעתם על הרוב החילוני הסובל לכאורה כתוצאה מזה מחוקים שאינם מתאימים לו לדעותיו והשקפותיו. הראשונים שהעלו את הנושא לשולחן הדיונים הציבורי היו מומר בשם רופיינזן, שחפץ שירשמו על פי חוק השבות כבן ללאום היהודי. למרות שהיה נוצרי בדתו, ואדם בשם בנימין דשאלית, שהאימא לילדיו לא הייתה יהודיה. ממילא הילדים היו לא יהודים. אף על פי כן הוא רצה שילדיו יירשמו כיהודים ויוזכרו ככאלה. מגמתו הייתה שבניו יירשמו כבני הלאום היהודי שאינם בני הדת היהודית, וכך לנסות ליצור תקדים. או פולמוס ציבורי. בעקבות הסערה הציבורית שהתעוררה עקב הרעיון הנ"ל, הבין ראש הממשלה דאז דוד בן גוריון כי אין זה יאה שממשלת ישראל תכריע בשאלה בעלת משמעות כה רבה לעתיד כל העם היהודי, ולא להתייעץ עם נציגי היהדות בכל העולם. כפי שכבר הוסבר לעיל, ההיגיון מחייב זאת, שהרי הגם שממשלה נבחרה על ידי רוב דמוקרטי וכל החלטותיה אמורות לבטא את רצון רוב העם, מכל מקום אין זה הוגן לנצל את המנדט לבצע פעולות בעלות השלכות עתידיות והיסטוריות בלתי הפיכות, שהרי גם אם ההחלטה מבטאת את דעת רוב האזרחים החיים כיום, אין זה אומר מאומה ביחס לדורות הבאים. אין זה אומר מאומה ביחס לדורות שעברו. כמו כן, אין הממשלה והכנסת מוסמכות לקבל החלטות שהשלכותיהן חורגות אל מעבר לגבולות מדינת ישראל. החלטות שתשפענה על יהודי כל העולם. בן גוריון שלח איפה את שאלת בן גוריון מפורסמת ל-46 הוגי דעות יהודים מכל גווני הקשת ומכל רחבי העולם. בטרם נזכור את השאלה ואת התשובות שקיבל, עלינו לחזור צעד אחד לאחור ולהבין את הסוגיה לאשורה. האמת היא שהפרלמנט הישראלי מעולם לא דן בשאלת מי הוא יהודי. ברור לחלוטין כי אין בסמכותה של הכנסת לדון בשאלות עובדתיות. הכנסת לא תדון בשאלה מי הוא יהודי או מי היא אישה, מה הוא חולה לב ומה הוא חולה נפש. כל אלה הם אינם תחומי עיסוקו של בית המחוקקים. אם ישתתה אי מישהו להעלות דיון כזה בכנסת והרעיון לא ידחה על הסף, יהיה הדבר ללאג ולכלס. כי ממשלת ישראל דנה באשר לנו בתחומה. ואף על פי כן, כל ילד יודע כי יש בעיית מי הוא יהודי, למרות שהיא לא אמורה להיות. השאלה שנידונה בבית המחוקקים הישראלי איננה ממש מי הוא יהודי, אלא מי הוא יהודי לעניין חוק השבות. וזו שאלה שונה לחלוטין, כפי שיוסבר. במדינת ישראל קיים חוק התאזרחות יוצא דופן, שאין דומה לו בשום מקום בעולם. בכל מדינות העולם מקובל שאין אדם מקבל את אזרחות המקום אלא אם יעמוד בתנאים קבועים מראש, וגם אז עליו להמתין תקופה ארוכה בטרם יחשב כאזרח מן המניין. מדינות השרויות במצב מלחמה נוהגות להימנע באופן מוחלט מלהעניק אזרחות. והנה מדינת ישראל, מדינה במצב מלחמה, מעניקה אזרחות באורך אוטומטי למיליוני אנשים בעולם וללא כל תנאי. כל יהודי בעולם נחשב כאזרח פוטנציאלי של מדינת ישראל. ברגע שרגליו תדרוכנה על אדמת הארץ, הוא יביע את רצונו לקבל אזרחות, יזכה בה לאלתר. מה הסיבה לנדיבות לב יוצאת דופן שכזו? כשהוקמה מדינת ישראל, התעוררה בעיה עקרונית ראשונה במעלה. כיצד ניתן להקים ישות דמוקרטית שתקרא מדינה יהודית, אם רוב תושביה לא יהיו יהודים? באותה שעה, אבל בשינוי מה?
לא הנאמנות למדינה היא עומדת כאן למבחן, אלא הנאמנות לאלוקים, לתורה ולהיסטוריה היהודית עומדת למבחן. מה יקרה? אם חוקי המדינה וחוקי התורה יסתרו זה את זה. כל יהודי מחויב קודם כל, לפני כל חוקי אנוש למלכות שמיים. ולא רק להם הנאמנות להיגיון היא עומדת למבחן. תשובתנו ברורה לחלוטין, ברור שחוקי האלוקים עדיפים על חוקי האדם, ואין צורך להרבות בהסברים מדוע. גם מי שאינו מאמין באלוקים יבין זאת, שהרי מי שאינו מאמין באלוקים לכאורה, אני לא יודע מי איננו מאמין באלוקים, אבל מי שמכנה את עצמו ככזה, ונראה לו אולי חס וחלילה שאין אלוקים, ודאי יעדיף את חוקי המדינה על פני חוקים שנראים לו מיושנים, אנכרוניסטיים ולא מתאימים לדור או לרוח התקופה. אבל ברור שלו היה מאמין באלוקים והיה יודע שחוקי התורה ניתנו על ידו, על ידי אלוקים, היה אותו אדם חילוני מבין שחוקים אלה נצחיים ואין מקום שחוקי האדם, שאינו אלא אחד מיציר כפיו של אלוקים, ידחו את חוקיו של האלוקים. מכיוון שאיש לא יטען שבמדינה דמוקרטית אסור לאדם להאמין באלוקים, ממילא ברור לכל כי לשומרי המצוות המנצלים את הזכות הזאת שהדמוקרטיה הועילה להעניק לה ברוב חסדה, יש התחייבות להעדיף את חוקי האלוהים על חוקי האדם. אם חלילה חוקי המדינה יגרמו לאלץ אדם לעבור על חוקי התורה, ודאי יצטרך לרדת למחתרת ובשעת הצורך גם לצאת להיאבק גלוי, כפי שנהגו יהודים לאורך כל ההיסטוריה, כשניסו לכפותם לעבור עבירות או לבטל מצוות. ואולם, ברגע שנועמד חלילה בפני מצב כזה, לא רק שהמדינה תחדל להיות מדינה יהודית, היא גם לא תוכל להיחשב כמדינה דמוקרטית, שרי אמרנו לאל שהגדרת המושג דמוקרטיה כולל בתוכו התחשבות בזכויות של המיעוט, ונכונות מצד הרוב לוותר בנושאים שנשמת המיעוט תלויה בהם. ולא האמונה, נשמת המיעוט, או נשמת העם היהודי תלויה בו. האם יש מצב קשה יותר ליהודי שומר מצוות, ממצב בו מאלצים אותו לעבור על מצוות התורה? והרי אם יאלצו אותו להודות כי חוקי האדם עדיפים על חוקי התורה, פירושו של דבר שמאלצים אותו לכפור במקורם האלוקי של חוקי התורה. האם יש כפייה חילונית נוראה יותר? מציאות בה חוקי המדינה סותרים את חוקי התורה יוצרת איפה מצב בלתי נסבל. לא רק מהבחינה הדתית, אלא גם מהבחינה הליברלית הדמוקרטית, מבחינה אנושית, מבחינה הומניטרית, מבחינת זכויות האדם. למעלה מזה, לא רק שאין מדינה דמוקרטית יכולה לכפות את אזרחיה לעבור על מצוות דתם, אלא שהיא חייבת לסייע להם לקיים את המצוות ולעמוד ולהגן עליהם מפני המעכבים. למשל, חוק שוויון ההזדמנות חייב להגן על עובד בכל תחום לבל ייפגע כתוצאה מאותו שומר שבת וכדומה. ואם מעביד ינסה לפטר עובד כיוון שאינו רוצה לעבוד בשבת, או אפילו לפתות אותו שיעבוד בשבת, חייב החוק הדמוקרטי או ה-non-secular Jew, החילוני, להיאלץ לעזרתו ולהעמיד את המעביד על חומרת מעשהו. שאלה, ומה משמעות המושג דינה דמלכות הדינה? יש כאלה שמנסים להסיק ממנו כי תמיד יש לציית לדיני המלכות. התשובה, המושג דינה דמלכות הדינה מתייחס אך ורק לדיני ממונות ולסידורים חברתיים. עניינים אלה ניתנים להסדר על פי רצון הנוגעים בדבר, ולכן מספיק רצון המלכות לחקיקת חוקים. משמעותו של המושג, של מושג זה, היא שהחוק יכול, לדוגמה, לחייב לשלם מיסים, ואל יטען אדם כי ייתכן שרבנים בעלי זיקה ציונית יחלקו על כך, שהדברים הנאמרים כאן צוטטו ממכתב שכתב הרב אברהם שפיר השליטה, ראש ישיבת מרכז הרב, ביותו רב הרב הראשי לישראל, לפרופסור אבנר חי שקי. המכתב נכתב בראש חודש טבת תשנ"ו. בכל העולם יודעים כולם לזהות את היהודי. במהלך ההיסטוריה היהודית איש לא שאל מיהו יהודי, כולם ידעו מיהו.
יותר מכולם ידע זאת היהודי עצמו מי הוא יהודי. אין כמו סוגיה זו להצביע על המבוכה הסוערת בעולם היהודי מאז קום המדינה. תופעה זו היא עוד אחד מהפרדוקסים הרבים המלווים את ההיסטוריה של העם ישראל. בכל העולם מקובל שההגדרה העצמית תלויה בראש ובראשונה בקרקע משותפת. עם שנושל מאדמתו, מיהר לאבד את זהותו. רק העם היהודי הצליח לשמר את זהותו למרות היותו מנותק מאדמתו. למרות שלא הייתה לו אדמה כלשהי, עדיין הוא שמר על זהותו. בניגוד לכל היגיון. ההיגיון מחייב שכשתהיה לעם כזה גם קרקע משותפת, כי אז תתעצם מודעותו כלפי זהותו 10 מונים. בדורנו תופחת המציאות על פני ההיגיון האמור. ודווקא בדור בו חזר העם לארצו, התחילו רבים כל כך להתחבט בשאלה מי הוא יהודי. ריבונו של עולם, האם היטלר ימח שמו ושם זכרו צריך להכתיב לנו מי הוא יהודי? האם חוקי נירנברג יכתיבו לנו מי הוא יהודי? האם הנאצים יכתיבו לנו מי הוא יהודי? מדוע שלא היהודי יכתיב מי הוא יהודי? שאלה זו של מי הוא יהודי מצאה דרכה לשולחן הדיונים הציבורי פעם אחר פעם. גם כאן, כבשאר השאלות, האווירה שנוצרה היא שהדתיים מנסים לכפות את דעתם על הרוב החילוני הסובל לכאורה כתוצאה מזה מחוקים שאינם מתאימים לו לדעותיו והשקפותיו. הראשונים שהעלו את הנושא לשולחן הדיונים הציבורי היו מומר בשם רופיינזן, שחפץ שירשמו על פי חוק השבות כבן ללאום היהודי. למרות שהיה נוצרי בדתו, ואדם בשם בנימין דשאלית, שהאימא לילדיו לא הייתה יהודיה. ממילא הילדים היו לא יהודים. אף על פי כן הוא רצה שילדיו יירשמו כיהודים ויוזכרו ככאלה. מגמתו הייתה שבניו יירשמו כבני הלאום היהודי שאינם בני הדת היהודית, וכך לנסות ליצור תקדים. או פולמוס ציבורי. בעקבות הסערה הציבורית שהתעוררה עקב הרעיון הנ"ל, הבין ראש הממשלה דאז דוד בן גוריון כי אין זה יאה שממשלת ישראל תכריע בשאלה בעלת משמעות כה רבה לעתיד כל העם היהודי, ולא להתייעץ עם נציגי היהדות בכל העולם. כפי שכבר הוסבר לאל, ההיגיון מחייב זאת, שהרי הגם שממשלה נבחרה על ידי רוב דמוקרטי וכל החלטותיה אמורות לבטא את רצון רוב העם, מכל מקום אין זה הוגן לנצל את המנדט לבצע פעולות בעלות השלכות עתידיות והיסטוריות בלתי הפיכות, שהרי גם אם ההחלטה מבטאת את דעת רוב האזרחים החיים כיום, אין זה אומר מאומה ביחס לדורות הבאים. אין זה אומר מאומה ביחס לדורות שעברו. כמו כן, אין הממשלה והכנסת מוסמכות לקבל החלטות שהשלכותיהן חורגות אל מעבר לגבולות מדינת ישראל. החלטות שתשפענה על יהודי כל העולם. בן גוריון שלח איפה את שאלת בן גוריון מפורסמת ל-46 הוגי דעות יהודים מכל גווני הקשת ומכל רחבי העולם. בטרם נזכור את השאלה ואת התשובות שקיבל, עלינו לחזור צעד אחד לאחור ולהבין את הסוגיה לאשורה. האמת היא שהפרלמנט הישראלי מעולם לא דן בשאלת מי הוא יהודי. ברור לחלוטין כי אין בסמכותה של הכנסת לדון בשאלות עובדתיות. הכנסת לא תדון בשאלה מי הוא יהודי או מי היא אישה, מה הוא חולה לב ומה הוא חולה נפש. כל אלה הם אינם תחומי עיסוקו של בית המחוקקים. אם ישתתה אי מישהו להעלות דיון כזה בכנסת והרעיון לא ידחה על הסף, יהיה הדבר ללאג ולכלס. כי ממשלת ישראל דנה באשר איננו בתחומה. ואף על פי כן, כל ילד יודע כי יש בעיית מי הוא יהודי, למרות שהיא לא אמורה להיות. השאלה שנידונה בבית המחוקקים הישראלי איננה ממש מי הוא יהודי, אלא מי הוא יהודי לעניין חוק השבות. וזו שאלה שונה לחלוטין, כפי שיוסבר. במדינת ישראל קיים חוק התאזרחות יוצא דופן, שאין דומה לו בשום מקום בעולם. בכל מדינות העולם מקובל שאין אדם מקבל את אזרחות המקום אלא אם יעמוד בתנאים קבועים מראש. וגם אז עליו להמתין תקופה ארוכה בטרם יחשב כאזרח מן המניין. מדינות השרויות במצב מלחמה נוהגות להימנע באופן מוחלט מלהעניק אזרחות.
והנה, מדינת ישראל, מדינה במצב מלחמה, מעניקה אזרחות באורך אוטומטי למיליוני אנשים בעולם, וללא כל תנאי. כל יהודי בעולם נחשב כאזרח פוטנציאלי של מדינת ישראל. ברגע שרגליו תדרוכנה על אדמת הארץ, הוא יביע את רצונו לקבל אזרחות, יזכה בה לאלתר. מה הסיבה לנדיבות לב יוצאת דופן שכזו? כשהוקמה מדינת ישראל, התעוררה בעיה עקרונית ראשונה במעלה. כיצד ניתן להקים ישות דמוקרטית שתקרא מדינה יהודית, אם רוב תושביה לא יהיו יהודים? באותה שעה לא היו אזרחיה היהודים של המדינה רוב. מיד הצהירו כי לא רק היושבים בארץ הינם אזרחי הארץ, וממילא אזרחי המדינה החדשה שבדרך הם כל היהודים בעולם. הם נחשבים כאזרחים בכוח. ומדוע? שהרי אין אנו מאגרים לארץ ישראל, אנו רק שווים אליה, ומכאן שמו של החוק, חוק השבות. ברבות הימים החלו להתעורר בעיות, כגון מה יהיה מעמדו של אדם שהציל אלפים רבים בתקופת השואה, ועתה הוא רועב ללחם. האם מידת הכרת הטוב מחייבת כי נזמין אותו לגור עמנו? אמנה לא נעניק לו אזרחות בגלל שאינו יהודי? ואם מנדאו שאביו יהודי ואימו גויה, והוא רואה עצמו כיהודי, ולא עוד אלא שתרם כסף רב למגבית, ואתה בא לארץ ורוצה להתאזרח בה, האם צודק הדבר שהעובדה שההלכה אינה רואה בו יהודי תמנע ממנו לקבל אזרחות של מדינת ישראל? אזרחות לה זכאים ערבים, דרוזים ובדואים רבים כל כך? ומה עם מי שעבר גיור רפורמי או קונסרבטיבי? הנחשבנו כגוי? האם תימננה ממנו ההטבות הכלולות בחוק השבות? כאמור, הבין בן גוריון כי בנושא כבד משקל שכזה, יש להתייעץ עם נציגי העם היהודי כולו. עמד ועשה פעולה חסרת תקדים, שלח שאלה ל-46 הוגי דעות יהודים בכל רחבי העולם, הנמנים על כל קצווי הקשת של הזרעים השונים והדעות השונות בעם היהודי. רבים מבין הרבים הנשאלים התרעמו על כי שאלה כזו נשלחת לאישים שאין להם ולהלכה היהודית ולא כלום. השאלה לדעתה משאלה הלכתית תאורה, ואין להוציאה מכותלי בית המדרש. ואכן חלק מהנשאלים שאינם רבנים הופתעו בעצמם כי נבחרו להיות בין המשיבים. השאלה הייתה כדלהלן. אני פונה אל כבודו בעקבות ההחלטה של ממשלת ישראל שקיבלה ביום 15/7/1958, ואשר לפיה מונתה ועדה מורכבת מראש הממשלה, שר המשפטים ושר הפנים, שתבחן הנחיות רישום לילדי נישואי תערובת שהוריהם רוצים לרשום ילדיהם כיהודים. בהחלטה זו הטילה הממשלה על הוועדה לשמוע חוות דעת של חכמי ישראל בארץ ובחול בנידון זה, ולנסח הוראות רישום שיתאימו למסורת המקובלת בכל חוגי היהדות האדוקים והחופשיים לכל הזרמים. להבנת הבעיה בשלמותה יש לציין ארבעה שיקולים. א', במדינת ישראל הובטח במגילת העצמאות וגם בכל קווי היסוד שבה העיקרון של חופש המצפון או הדת. ב', ישראל משמשת בימינו מרכז לקיבוץ גלויות. העולים באים ממזרח או ממערב, מארצות מתקדמות ונחשלות, ומזוג הגלויות ויציקתם בדפוס לאומי אחד הוא אחת המשימות החיוניות והקשות ביותר בישראל, ויש לעשות מאמצים להגביר את המשותף והמאחד ולעקור במידת האפשר את המפריד והמרחיק. אז אולי נתפשר טיפה? ג. אין הקיבוץ היהודי בישראל דומה לקיבוץ היהודי בגולה. אין אנו פה מיעוט הנתון ללחץ של תרבות זרה, ואין פה חשש להתבוללות של יהודים מקרב לא יהודים. כזו הקיימת בכמה ארצות רווחה והחופש. אלא להפך, יש כאן אפשרויות ונטיות של התבוללות קלה של לא יהודים בתוך העם היהודי. בעוד שנישואי תערובת בחוץ לארץ הם אחד הגורמים המכריעים בהתבוללות גמורה ויציאה מכלל היהדות. הרי נישואי תערובת הבאים הנה, בעיקר מארצות מזרח אירופה, מביאים למעשה לידי התמזגות גמורה עם העם היהודי. מאידך גיסא, אין העם היהודי, מאידך גיסא, אין העם היהודי בישראל רואה עצמו כאומה נפרדת מהיהדות בגולה. אלא להפך,
אין קיבוץ יהודי בעולם החי בהרגשה כה עמוקה של אחדות וזהות עם כלל היהודים בעולם כקיבוץ, כקיבוץ היהודי בארץ. לאור כל הנאמר, נהיה אסירי תודה עם כבודו, כל אחד מה-46 שנשאלו, יועיל לחוות דעתו כיצד עלינו לנהוג ברישום ילדי נישואי תערובת ששני ההורים, גם האב היהודי וגם האם הלא יהודית, רוצים לרשום את ילדיהם כיהודים. דוד בן גוריון. 46 הנשאלים חיוו דעתם בעניין. רוב המשיבים צידדו בהמשך המצב הקיים, וכי אין אדם הופך ליהודי אלא אם כן עבר את מסלול הגיור המקובל מדור לדור. אחדים יעצו להשמיט את המילה יהודי מחוק השבות וליצור מושג ניטרלי, אותו ניתן יהיה לעצב מחדש ולהגדיר את הכלולים בו ולא לפגוע במושג עתיק היומין יהודי. רק שניים מבין המשיבים אמרו כי יש להשתמש במושג יהודי ולהגדירו מחדש. לעשוק את המושג. ההגדרה הכתובה כיום בחוק היא, יהודי הוא מי שנולד לאם יהודיה או התגייר. מעטים מאוד מרוצים מהגדרה הזו, שאינה אלא פשרה בין הדעות השונות. חוגי הריאקציה החילוניים היו מעוניינים שהניסוח יהיה יהודי הוא מי שאחד מהוריו יהודים או שרואה עצמו כיהודי. בעוד שחוגים דתיים היו מעוניינים שהנוסח יהיה יתוקן ויהיה יהודי ומי שנולד לאם יהודיה או שהתגייר כהלכה, או אפילו התגייר כהלכה על פי שולחן ארוך. ההתנגדות למאבק למען תיקונים אלה הגיעה עם מקור בלתי צפוי מקרב חשובי גדולי התורה. הטענה הייתה שכל תיקון שיהיה לא יועיל, אדרבה, עלול הוא להזיק, שראה מושג גיור היה מושג מוגדר ומקובל במהלך ההיסטוריה היהודית. יש לו הסתפק שאין גיור אלא על פי ההלכה, כמקובל מדורי דורות בכל תפוצות ישראל. באו הרפורמים וכינו את הליך ההצטרפות שלהם, כן, לעם ישראל, כביכול, הליך קצר, פשוט והבילי עד כדי תימהון בשם גיור. וטענו, גם הגיור שלנו נקרא גיור. תוצאה הייתה איפה? שאם עוד אז היה לפחות ברור לכולם מהו גיור, כעת החלו לדבר על גיור רפורמי וגיור קונסרבטיבי, כאילו שיש דבר כזה. אם יתוקן החוק ותתווסף בו המילה כהלכה, ייתנו הקונסרבטיבים והרפורמים, אנו ההלכה. תוצאה תהיה שהמושג הלכה, שעד עתה היה ברור לכל כי משמעותו אחת לו, כי יש יהודים שמקפידים לחיות על פי ההלכה, ויש יהודים שלא מקפידים על כך, מעתה עלול חלילה המושג הזה להתרוקן מתוכן, להיווצר רושם כאילו יש גם הלכה קונסרבטיבית וגם הלכה רפורמית. גם אם נוסיף ונכתוב בחוק כהלכה על פי השולחן ארוך, לא יפתור הדבר מאומה, שכן מי ימנע באדם לטעון שיש להם שולחן ארוך משלהם, רפורמי, קונסרבטיבי, שולחן ארוך של גייגר. והנזק של של ההשכלה, והנזק שיגרם יהיה בלתי נסבל, שכן גם המושג שולחן ארוך והגדרתו תחול לפתע אי בהירות. ראינו שהבעיה איננה מי הוא יהודי, אלא מי הוא יהודי לעניין חוק השבות. לחוק אין כל סמכות ועניין להיכנס להגדרת המושג יהודי מחוץ להקשר זה, ככל שהדבר נוגע לכל העניינים האחרים. למעשה, אנחנו חייבים לדאוג שאנחנו לא מרוקנים את המושגים היהודיים, לא הלכה ולא שולחן ארוך, ולא יהודי ולא ישראלי מהתוכן האמיתי שלו, רק בגלל שאנחנו רוצים כל כך ליצור איזו סינתזה חדשה פה במזרח התיכון, ובכך לבלבל את עצמנו ולהכחיש את זהותנו וזהות אבותינו, שהיא זו שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם בזכות דבר אחד, בזכות הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, עם הזהות היהודית האמיתית והתאורה, ללא כל שינוי. תודה רבה לכם למאזיני קול ברמה. אני כאן, דניאל אסורו, מאחורי המיקרופון, הטכנאי יונתן בלאלו. אנחנו מגיעים לקיצה של עוד תוכנית, האמנתי כי אדבר. אני אפגש בשבוע הבא. נשתמע בשבוע הבא. לילה טוב, האזנה הרבה.